בוא נראה, קודם כל 2א. 2א זה לפתח, פתח את הפונקציה fx שווה, זה 2א אני מתחיל. fx שווה ל-x לחלק ל-1 מינוס x בריבוע, לפתח אותו לטור מקלורן. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. x כפול משהו, קודם כל תסתכלו על זה כ-x כפול 1 מינוס x בריבוע. אז כשיש לנו x בריבוע כפול משהו, או x בחזקה שלמה כפול פונקציה, ה-x הזה לא צריך לעניין אותנו כרגע בתור התחלה, השאלה היא איך אנחנו מפתחים את הטור הזה, ובסך הכל זה יהיה x כפול הטור שיהיה לנו מה שיעלה את החזקות כאן ב-1. בסדר? אז השאלה היא איך אנחנו מפתחים את זה. עכשיו, 1 חלקי, אנחנו יודעים ש-1 חלקי 1 מינוס x זה סיגמה של x בחזקת n, n רץ מ-0 עד אינסוף. זה יש לנו בדף נוסחאות, אנחנו אפילו יודעים ש-x הוא בין מינוס 1 ל-1, זה תחום ההתכנסות של זה, זה מה שיש לנו בדף נוסחאות. איך אנחנו משליחים את זה לגבי הפונקציה 1 חלקי 1, אז 1 חלקי 1 מינוס x בריבוע, זה שווה לסיגמה, וה-x בריבוע מחליף פה בעצם את ה-x, אז זה סיגמה של x בריבוע בחזקת n, n רץ מ-0 עד אינסוף, זאת אומרת סיגמה של x בחזקת 2n, n רץ מ-0 עד אינסוף, ומבחינת תחום מתכנסות, זה מכיוון שהחלפנו את ה-x בריבוע, הצבנו אותו במקום ה-x, אז בעצם מבחינת תחום התכנסות זה x בריבוע נמצא במינוס 1 ל-1, אבל זה נותן לנו בדיוק, אם תבדקו מערכת וגם כאן, זה גדול מזה וגם זה קטן מזה, זה יוצא גם x בין מינוס 1 ל-1 מבחינת תחום התכנסות. אוקיי, אז זה 1 חלקי 1 מינוס x בריבוע. אז מה זה x כפול זה? אז x כפול 1 חלקי 1 מינוס x בריבוע, זה בעצם x כפול סיגמה של x בחזקת 2n, n רץ מ-0 עד אינסוף, שזה בעצם סיגמה של x בחזקת 2n ועוד 1, n רץ מ-0 עד אינסוף. אוקיי? עד לכאן. עכשיו, זה היה א', זה לא השאלה שנשאלה פה. השאלה פה הייתה, השתמש בפיתוח מקלורן של fx כדי להראות שאם זה fx, כן? יש לנו fx הרי שווה ל-x חלקי 1 מינוס x בריבוע. אומרים לכם, השתמש, תראה שהנגזרת ה-n-ית ב-0 שווה בעצם עבור n איזוגי זה n עצרת, ועבור n זוגי זה 0, כן? להראות שזה מה שקורה. זה בעצם, תראו, להראות שזה מה שקורה, באמת לגבי הפונקציה הזאת fx, שאם אני אגזור את הנגזרת מסדר n ואציב בה 0, מה שאני אקבל זה, אם n הוא אי זוגי אני אקבל n עצרת, אם n הוא זוגי אני אקבל 0. אז בתכלס, תראו, זה הפיתוח מקלורן של הפונקציה הזאת. עכשיו תשימו לב שזה בעצם שווה לפי מה שאנחנו יודעים. הרי מה זה פיתוח מקלורן? פיתוח מקלורן זה סיגמה של הנגזרת ה-n-ית ב-0 כפול x בחזקת n לחלק ל-n עצרת. n רץ מ-0 עד אינסוף. זה מה שהנוסחה אומרת. עכשיו בעצם זה וזה זה אותו דבר. אז אנחנו יכולים להשוות מקדמים, רק שכאן זה כתוב כ-x בחזקת 2n ועוד 1, וכאן זה כתוב כ-x בחזקת n חלקי n עצרת. אבל מה שזה אומר, בואו נפרט מה יש לנו כאן בעצם. מה זה אומר? כש-n שווה ל-0, מה יש לנו כאן? זה x בחזקת 1. זה בעצם x. n שווה ל-1 זה x בשלישית. מה שכתוב כאן זה בעצם x ועוד x בשלישית, ועוד x בחמישית, ועוד וכן הלאה. זה בעצם מה שכתוב בצד שמאל. בצד ימין מה כתוב? זה שווה ל...
צד ימין בעצם כתוב ככה, ש... בוא נגיד F ב-0, ועוד F טאג ב-0 כפול X, לחלק לאחד עצרת אם אתם רוצים, ועוד F טאגיים 0 כפול X בריבוע לחלק לשתיים עצרת, ועוד הנגזרת השלישית ב-0 כפול X בשלישית, חלקי 3 עצרת, ועוד וכן הלאה. זה וזה זה אותו דבר. עכשיו, אם אני אשווה מקדמים, אז תשימו לב בעצם, מכיוון שפה אין חזקות זוגיות, זה אומר בעצם שכשאין הוא זוגי, המקדם, כל אלו שווים אפס. כל המקדמים של החזקות הזוגיות הם אפס. מה זה אומר? זה אומר שהנגזרת ה-N-ית באפס, הנגזרת זוגית, היא תמיד אפס. N באפס, כאשר זה שווה 0, כאשר N זוגי. ומה קורה כש-N הוא אי זוגי? למשל פה. בואו ניקח למשל ב-X בחמישית. כי את רואה שאין כאן X בריבוע, X ברביעית, X... זה נובע מזה שהמקדם הוא 0 בעצם. המקדם זה בעצם הנגזרת, המקדם זה Fn ב-0 לחלק ל-N עצרת, זה הרי כפול X בחזקת N. זה המקדם. אז בעצם כשאין הוא זוגי, המקדם הוא 0. זה לא נובע מהמכנה, המכנה הוא לא 0, זה נובע מהמונה, המונה הוא 0. זאת אומרת שהנגזרת מסדר N, כשמציבים בה 0, היא חייבת להיות 0. עכשיו, מה המקדם כשאין הוא אי זוגי? כשאין הוא אי זוגי, המקדם הוא כל הזמן 1. אתם שמים לב שעבור N אי זוגי, המקדם הוא 1. עבור... N אי זוגי, המקדם של X בחזקת N הוא תמיד 1, נכון? כאן הוא 1, כאן הוא 1, כאן. זה מה שיצא לנו. זה הרי יצא לנו שזה סיגמה של X בחזקת 2N ועוד 1. כן, זה יצא זה, שזה בעצם המקדם הוא כל הזמן 1. אז אם המקדם הוא כל הזמן 1, זה אומר, ומה זה המקדם בעצם? המקדם הוא בעצם זה. זאת אומרת, זה כל הזמן אחד. שים לב, זה 1 כפול x, 1 כפול x בשלישית, 1 כפול x בחמישית. זאת אומרת שה-fn ב-0 לחלק ל-n עצרת, זה כל הזמן אחד, עבור n אי זוגי. מה זה אומר שזה חלקי זה זה 1? זה אומר שזה שווה ל-n עצרת. כלומר, טוב, עכשיו, בואו נגיד שמה שחשוב לי שאתם תדעו זה את א', לא את ב'. מה שחשוב לי שאתם תדעו זה לפתח את הפונקציות, בסדר? זה קצת להיכנס פנימה, אבל מה שחשוב לי שאתם תדעו לעשות זה את החלק א' של השאלה. זאת אומרת, לדעת לפתח את הפונקציה, בסדר? אם את זה אתם יודעים, אז בסדר, כן. אוקיי, אוקיי, גם בסדר, מה? אתה מגיע, אתה הולך הפוך, אתה יודע? כן, אבל זה בעצם מה שאני עושה. זה לא שזה סדרה הנדסית, אלא שאתה יודע שהסכום של סדרה הנדסית הוא A1 לחלק ל-1 מינוס Q, ואתה אומר, זה יהיה ה-Q, וה-A1 יהיה 1, בסדר, אבל זה רק בקטע של סדרה הנדסית, אם זה משהו אחר קצת, אז זה כבר לא יעבוד. בסדר, כן. אוקיי, עכשיו בואו נראה את שאלה 6. אז עוד פעם אני אומר, מה שחשוב לי זה הקטע, של לדעת לחשב את הפונקציה, זאת אומרת, בשלב הזה, לדעת לפתח לטור מקלורן, בסדר? השאלות שנכנסות קצת יותר לעומק פחות חשובות לי. אז בואו נראה למשל ב-6, פתח את הפונקציה fx שווה ל-2 בחזקת x,
אז אני לא עושה את הבית בגימל, ואז אני יכול לעשות, לא, לא צריך, לא צריך. זה, לא, זה, מבחינתכם, להתעמק בזה זה טוב היה, אבל עכשיו, זה לא קריטי, הקריטי זה שתדעו לחשב את, לפתח לטור מקלורן. אם את זה הצלחתם, אז בסדר. אוקיי, אז אני, אבל על חשבון 5א, זאת אומרת, אני מוריד את 6ב, לא צריך... כן. אוקיי, אז 5א. 5א, אז פתח את הפונקציה fx שווה לסינוס בריבוע x. אוקיי, לטור מקלורן, הדרכה, יש לכם אפילו הדרכה, השתמש בכך שסינוס בריבוע x שווה ל-1 פחות קוסינוס 2x לחלק ל-2. עכשיו, אם אתם יכולים לפתח את קוסינוס 2x, אז כבר סיימתם כמעט את כל העבודה. כן? הרי אנחנו יודעים שקוסינוס x, מי שיכול להגיד לי, אני לא זוכר בעל פה את כל הנוסחות, זה סיגמה של מה? איך מינוס 1? טור מקלורן של קוסינוס x. יש את זה בדף נוסחאות. הנה, מינוס 1 בחזקת n. מינוס 1 בחזקת n. כפול x בחזקת 2n. לחלק ל... לחלק ל-2n או לחלק ל-2n, נכון? 2n עצרת. ה-2 כפול n עצרת או 2n סוגריים עצרת? אוקיי, n רץ מ-0 ועד אינסוף? כן? אוקיי, אז זה קוסינוס. זה קוסינוס. אז קוסינוס 2x. לכן, קוסינוס 2x זה פשוט להציב 2x במקום ה-x. אז זה יהיה סיגמה של מינוס 1 בחזקת n כפול 2x בחזקת 2n. איזה חצי? כן? עד לכאן בסדר? אז בואו נראה, אז מה זה מינוס של קוסינוס 2x? או אני יכול לעשות את הכל ביחד עכשיו. 1 פחות זה חלקי 2, אז זה יהיה... אז 1 פחות קוסינוס 2x לחלק ל-2, למה זה שווה? ל-1 פחות סיגמה של מינוס 1, כן, אפשר לעשות חצי פחות זה חלקי 2, אוקיי? כפול 2x. אני יכול לכתוב במקום 2x, אני יכול לכתוב במקום 2x בחזקת 2n, 2 בחזקת 2n כפול x בחזקת 2n, בסדר? אז זה 2 בחזקת 2n כפול x בחזקת 2n, כל זה לחלק ל-2n עצרת. עכשיו, n רץ מ-0 עד אינסוף. במקום לכתוב 2x בחזקת 2n, אני יכול 2 בחזקת 2n, כפול x בחזקת 2n. זה חוקי חזקות. חוקי חזקות. רגע, רגע. עד לכאן בסדר? יפה. עכשיו, למה הכל חלקי 2? זה בגלל שזה חצי של... אז חצי פחות זה חלקי 2. עכשיו, את ה... אל תשאירו את החלקי 2 הזה. חצי פחות זה לא מפריע לי. למה? כי זה המקדם החופשי. זה בסדר. גם בטור, בטור חזקות, יש לנו את המספר, כאילו הראשון זה תמיד מספר, ועוד משהו כפול x, ועוד משהו כפול x בריבוע, אז זה קשור למספר, זה ביחד עם המספר, אין איזה בעיה עם החצי פחות, או אפילו גם אם זה היה חצי כפול, זה בסדר, אתם לא חייבים להכניס את זה פנימה, אבל בוא נגיד ככה, את השתיים הזה אני כן אכניס אותו פנימה, איך? אני בעצם מחלק את הכל בשתיים, אז מה יהיה לנו כאן? במקום שתיים בחזקת שניהן, יהיה שתיים בחזקת שניהן מינוס אחת. זה הכל. לא, לא, כי זה חלקי 2 וזה פחות 1.
זה לחלק לשתיים, אז זה בעצם, או אם אתם רוצים, אתם יכולים להכניס את השתיים הזה כאן למכנה, זה גם בסדר, אבל זה בעצם חצי פחות סיגמה של מינוס 1 בחזקת n, כפול 2 בחזקת 2n פחות 1, כפול x ב2n, זהו, זה בסדר, זה מספיק טוב. כן. רגע. שש. שש, בוא נראה את שש, אחר כך נראה. אה, שבע... את... שבע אחר... אה. בית... כן, שבע לא צריך, שבע לא צריך. שבע לא צריך. טוב, לא צריך, לא צריך, לא צריך, לא צריך. כן, מה? איפה זה? חמש? מה זה היה, חמש או שש? כן, אבל זה מתחיל מ... כן, אבל כשזה מתחיל מ-n שווה 1, אז זה מתאים, זו אותה תשובה. זו אותה תשובה. זו אותה תשובה כשאתה מתחיל מ-1, כן. תחום התכנסות? נשאלת? אוקיי. תחום ההתכנסות? תחום ההתכנסות של זה, לחלק לשתיים... או כפול 2 או אפילו כפול x, זה לא משנה את התחום ההתכנסות. מה שכאן נותן את התחום ההתכנסות זה בעצם התחום ההתכנסות של קוסינוס 2x, כן? תחום ההתכנסות של 2x, תחום ההתכנסות של קוסינוס x זה x בין מינוס אינסוף לאינסוף, כן? אם תסתכל בדף נוסחות. אז עכשיו זה 2x נמצא בין מינוס אינסוף לאינסוף, זאת אומרת כל x, נשאר כל x, בסדר? טוב, שקט. שקט, אוקיי, אנחנו ב-6, נכון? 2 בחזקת X, זה טור מקלורן. מה לעשות? את כל זה עכשיו רשום פה? עכשיו, איזה, אוקיי. אני חושב שכבר היו יכולים לעשות לוח שאני כותב שם וזה כותב את זה גם פה. היו כבר יכולים לעשות דברים כאלו, אבל מתעצלים. מה זה? יש את זה כבר. את זה כבר יש. יש כאלו שזה מלא לוחות, אתה מוזיז אותם ככה, ככה. אתה יכול לכתוב שעה ו... אבל אני מדבר על לוח שאתה עושה בליט, מוחק הכל, אבל זה, כל ההנאה שלי זה המחיקה. טוב, אוקיי, 2 בחזקת X. שש א', אנחנו רוצים לפתח את 2 בחזקת X, השאלה היא אם לפתח אותו לבד, בלי להתחיל עכשיו ולחפש משהו שקרוב אליו ולפתח לפיו. 2 בחזקת X די קל לפתח לפי הנוסחה עצמה. זאת אומרת, למצוא נוסחה לנגזרת מסדר N, ולפי זה לעשות. זה לא כל כך מסובך. זה דווקא הנגזרת מסדר N, אתם תראו שזה לא מסובך.
אז אני אעשה את זה קודם כל ככה, אני אעשה את זה קודם כל בעזרת, למרות שאמרתי לכם שבדרך כלל זה משתמשים בנוסחה קיימת, אבל כאן מאוד פשוט, אם זה fx, אז תשימו לב לדבר הבא, הנגזרת מסדר 0 של x זה 2 בחזקת x, הנגזרת הראשונה זה 2 בחזקת x כפול ln 2, הנגזרת השלישית, הנגזרת, סליחה, הנגזרת השנייה זה 2 בחזקת x כפול ln 2 וכפול ln 2, אז בריבוע. והנגזרת השלישית כן, זה יהיה 2 בחזקת x כפול ln בשלישית x, ואפשר להבין מזה שהנגזרת מסדר n של x היא 2 בחזקת x כפול ln בחזקת ln של 2, של 2, של 2, כן? של 2, לא של x, של 2. אוקיי, ועכשיו אם אנחנו מציבים fn ב-0, עכשיו 2 בחזקת 0 זה 1, אז יוצא ln בחזקת n של 2. אז לפי זה 2 בחזקת x שווה לסיגמה, של הנגזרת ה-n-ית ב-0 אני צריך, אז זה ln בחזקת n של 2, כפול x בחזקת n, לחלק ל-n עצרת. n רץ מ-0 עד אינסוף. כן, אז אפשר לעזר ב-e בחזקת x, גם כן. אפשר לעזר ב-e בחזקת x, איך? מה זה 2 בחזקת x? זה בעצם בוא נגיד ככה, 2 בחזקת x קודם כל זה e בחזקת ln של 2 בחזקת x, נכון? עד לכאן זה בסדר? הרי e בחזקת ln של כל דבר זה שזה שווה ל e בחזקת x כפול ln 2. אז אפשר להציב x כפול ln 2 במקום x ב-e בחזקת x. הרי אנחנו יודעים עכשיו, זה דרך אחרת, דרך ב'. דרך א', סיימנו, הנה יש לנו כבר את הטור מקלורן של 2 בחזקת x. אני מראה עכשיו את דרך ב'. אז בדרך ב' אני אומר כזה דבר, 2 בחזקת x זה e בחזקת ln של 2 בחזקת x, שזה את ה-x הזה הוצאתי לכאן, זה e בחזקת x כפול ln 2. עכשיו, אנחנו יודעים לפתח את e בחזקת x, הנוסחה אומרת שזה שווה לסיגמה, x בחזקת n לחלק ל-n עצרת, n רץ מ-0 עד אינסוף. אז פשוט אפשר להציב במקום ה-x הזה, x כפול ln 2. אז לכן e בחזקת x כפול ln 2 שווה לסיגמה של x כפול ln 2 בחזקת n לחלק ל-n עצרת, n רץ מ-0 עד אינסוף, שזה בדיוק סיגמה של x בחזקת n כפול ln בחזקת n של 2 לחלק ל-n עצרת, n רץ מ-0 עד אינסוף. עכשיו, מבחינת תחום התכנסות זה גם כן כל x, מכיוון שלגבי e בחזקת x זה כל x, אז גם כאן זה x כפול ln 2 נמצא במינוס אינסוף לאינסוף, שזה אומר שבעצם x נמצא במינוס לאינסוף לאינסוף. מה? מה שעשיתי פה. זה e בחזקת x. 2 בחזקת x זה e בחזקת הדבר הזה. אז אני שם את זה במקום ה-x בנוסחה. אז הנה, אז x כפול ln 2 בחזקת n לחלק ln עצרת. ואז זה x בחזקת n כפול ln 2 בסוגריים בחזקת n. זה ידוע לנו, השמאלי זה ידוע לנו? זה ידוע, זה כבר יש לנו את זה. בתחום ההתכנסות של זה כל x. טוב, אז הגענו כבר ל... 7 אמרנו לא צריך, 7 לא צריך. 3 ב' לא, 3 ב' לא צריך, א' צריך. 3 ב' לא צריך, היינו צריכים לעשות חוק מה... לא, רק האלף צריך, רק את האלפים, רק את האלף. רק לפתח צריך, אתם צריכים רק לפתח, בסדר? רק לפתח.
לא, זה טוב ש... זה טוב שעבדתם על זה, זה טוב. אבל צריך רק את האלף. מה? לא, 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 זה לא. מה? מה זאת אומרת סכום של טור? איפה? למשל, תמקד אותי. רגע, אבל קודם כל, שקט, איפה היינו? ב-10. שבע. שבע? לא, לא צריך שבע. מה? לפתח, לפתח, אמרתי. רק את האלף, רק לפתח. רק את הפיתוח. שקט! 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 עכשיו, מי זה אמר לי 10? 10 מה? לא, לא, 10... 10 מה? תגיד לי, איזה פושטק! לא, אבל 10 זה... 10 זה קל, 10 זה בעזרת... לא, לא, 10 יש שטויות. 10 זה להשתמש בנוסחה... שקט, שקט, שקט! 10 זה להשתמש בנוסחה של 1 ועוד x בסוגריים בחזקת אלפא, זה הכל. בוא נעשה את א', אוקיי. לא, לא צריך את זה, לא צריך את זה, למרות שזה... אבל לא צריך. לא צריך. אבל זה משהו שאתם מסוגלים לפתור. אבל לא צריך. אוקיי. טוב, 10 א'. מה הפונקציה? שורש של? מה הפונקציה? שורש של 1 ועוד x? זה ישירות מהנוסחה. ב, ב, מה זה ב? ככה? אוקיי. חבר'ה, אני... אוקיי. עוד מעט האח הגדול להיכנס לכאן. טוב. אפשר, אז ככה, הנוסחה, אני לא בטח שאני זוכר אותה, אבל אני אנסה. זה קודם כל מתחיל באחד ועוד, סיגמה, אלפא כפול אלפא מינוס אחד, כפול עד כפול אלפא פחות n פלוס אחד, כפול x בחזקת n, לחלק ל-n עצרת, n רץ מ-1 ועד לסוף. צודק? אוקיי, עכשיו. אתם לא חייבים לכתוב בדיוק מה שכתוב בספר, כי בספר התשובות הן אחרי שיפוצים. אבל אתם יכולים ישר לכתוב מה שכאן וזה מספיק לי. מה אפס? לא, תלוי איפה אתם רואים את הנוסחה. מה? אתה רשמת בכיתה מאחד. יהודה, בכיתה רשמת גם מ-1, זה צריך להיות מ-1. עיפרון, אפשר אחר כך, אני אכתוב את זה. שנייה אחת. איפה זה, באיזה עמוד זה? 170 ו? זה צריך להיות מ-1. מה לעשות? מישהו חייב להיות. השנים הקודמות היה להם יותר גרוע. טוב, אז בואו נראה, זה 1 ועוד, סיגמה, n רץ מ-1 ועד אינסוף, של, רגע, קודם כל זה, מה האלפא שלנו פה? חצי. אז זה חצי, כפול חצי פחות 1, כפול כפול כפול, עד חצי פחות n ועוד 1, כפול x בחזקת n, לחלק, לא x, סליחה,
במקום x יש לנו 2x בריבוע, אז זה 2x בריבוע בחזקת n. זה אם היה פחות, אז היה מינוס של 2x בריבוע, בסדר? אבל זהו, לחלק ל-n עצרת, זה הכל. זה כל מה שאתם צריכים לעשות, זהו. תשאירו את זה ככה, אל תנסו לסדר את זה. אז אמרתי, התשובה בספר זה שיפוצים וכל מיני, אבל אתם לא צריכים להתאמץ להגיע למה שבספר. אתם יכולים לעשות את העבודה הקלה, להשאיר את זה ככה, זה לא לגוע. אפילו אני מבקש מכם לא לגוע, כי כשאתם נוגעים, שם אתם מתחילים לאבד נקודות. לא לגוע, להשאיר את זה ככה. אוקיי. אז עם 10 סיימנו. עכשיו... כן, מה? זה לא משנה, זה כמו להגיד לך לפתח את 1 חלקי מינוס x. תתחילי את. תתחילי את, ביחד, אז תתחילי את. לא, לא, רגע, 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 שנייה, אני רוצה לעשות את 12 דווקא. 12, אז אני רוצה לעשות עכשיו. רגע, אבל לפני כן, בוא נראה רגע, שקט. אוקיי, שקט, נו, מה קורה? מה קורה? אני רוצה את 11 קודם כל, 11 ד'. 11 ד'. זה היה קל? אוקיי. לאיזה צד הגעתי שלא תגידו שאני מפלה צד? בסדר הצד הזה עכשיו, נכון? אוקיי, מה הפונקציה? רק fx שווה ל? 3x בריבוע מינוס 2x. חלקי 2x בריבוע מינוס 3x, עוד 1. אוקיי. קודם כל נעשה חילוק פולינומים, נראה מה יש לנו פה. אוקיי, אז חילוק פולינומים. שקט, יש כאן... נחיל דבורים איפשהו. אוקיי, אתה לא רוצה לעשות לי פה בעיות. 3x בריבוע פחות 2x בריבוע, זה קודם כל זה 3 חלקי 2. כן? נכפול את זה בזה, אנחנו מקבלים 3x בריבוע, פחות 9 חלקי 2, 4 וחצי, נעשה 9 חלקי 2, x, ועוד 3 חלקי 2. אני עושה חילוק פולינומים. זה וזה, זה אותה מעלה, אז אני עושה חילוק פולינומים. או, רגע, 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 רגע. שנייה, שנייה, האמת. האמת, רק רגע, לפני שאני עושה חילוק, עכשיו שאתם מזכירים לי, למה לעשות חילוק פולינומים? רגע. זה פריק? מה? מינוס אחד ו? חצי ואחד. כי ה-X לא מפריע לנו. ה-X לא מפריע לנו. אז ברגע שאני מוציא אותו החוצה, אז בעצם יש לנו, אז רגע, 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 החילוק פולינומים פה, בעקרון של דבר, אבל אתה אמרת בחטא ואחד, אם יש איתה אופציה, חילוק פולינום, אני יוצר שם, אבל זה מה שאני עושה. לא, לא תמיד, לא תמיד. בואו נראה רגע, אתם יודעים מה? שנייה אחת אני רוצה לראות מה אני מקבל פה, ואחר כך ננסה את ה... יאללה, כן. בשביל... לא, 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 לא. לא, זה לא עוזר לי כלום מהחילוק פולינומים. לא עוזר כלום, לא עוזר כלום. חילוק פולינומים לא עוזר. אני חוזר חזרה לפה. תראו. x, לא מפריע לי x מחוץ ל... שכופל פונקציה. לא מפריע לי, אני לא צריך ל... אז יש לנו פה ככה, זה 2 כפול x מינוס חצי, כפול x פחות 1. עד כאן בסדר? עכשיו, את ה-2 כפול x פחות חצי, אני אכתוב כ-2x פחות 1, וכפול x פחות 1. עד כאן בסדר? עכשיו, ה-x, נעזוב אותו רגע, ובואו רק נעשה כאן, נראה מה זה 3x מינוס 2 חלקי 2x מינוס 1 כפול
x פחות 1, הכפול x נעזוב אותו כרגע. זה אני אעשה שברים חלקיים. כן. מי שרוצה לעצור אותי, יכול לעצור אותי לבד, לא צריך חניך תורן. בסדר? טוב, אני אעשה כאן שברים חלקיים. בסדר? נחפש A ו-B, כך שזה שווה לזה. אז בואו תתחילו לעשות איזושהי עבודה, תמצאו כאן את A ו-B. אז זה שווה למה? 2x מינוס 1 כפול x פחות 1, ולמעלה יש לנו a כפול x מינוס 1 ועוד b כפול 2x מינוס 1. איך נמצא את a ואת b? נציב. נציב x שווה ל-1. זה מתאפס. פה יוצא לנו b שווה ל... כן. b שווה ל... תציבו כאן 1, יוצא 1. b שווה 1. נציב x שווה לחצי, זה מתאפס, חצי פחות 1 זה מינוס חצי, אז יוצא מינוס חצי a שווה ל, כאן שאנחנו מציבים חצי, יוצא 1 וחצי פחות 2 זה מינוס, 1, מינוס חצי, גם a שווה 1. אז בעצם אנחנו מקבלים, ש-3x מינוס 2 לחלק שקט, שזה שווה ל-1 חלקי, אבל, טוב, זה 1 וזה 1, כן? אבל אני מעדיף את זה לא כ-2x פחות 1, אלא כ-1 פחות 2x. בגלל הנוסחאות, וגם כאן לא x פחות 1, אלא 1 פחות x. בגלל הנוסחאות שיש לנו, של 1 חלקי 1 מינוס x יש לנו, אז אני מעדיף את ה... אז נוציא מינוס החוצה, זה יצא מינוס 1 ומינוס 1. זה, זאת אומרת, זה מינוס 1 חלקי 1 פחות 2x, פחות 1 חלקי 1 פחות x. אוקיי? שזה שווה ל... מינוס... מה? כדי להפוך את זה מ-2x פחות 1 ל-1 פחות 2x. אני רוצה כאן לא 2x פחות 1 אלא 1 פחות 2x, אז אני שם כאן מינוס למעלה. אותו דבר כאן, מינוס למעלה. אז זה שווה למינוס של סיגמה של 2x בחזקת n. אני השתמשתי בזה, אני יודע הרי ש-1 חלקי 1 מינוס t נגיד, זה סיגמה של t בחזקת n. n רץ מ-0 עד אינסוף. אני משתמש בזה, כשכאן זה 2x במקום ה-x. n רץ מ-0 עד אינסוף, פחות סיגמה של x בחזקת n, n רץ מ-0 עד אינסוף. עכשיו, בואו נראה, אני רוצה לאחד את זה ביחד לסיגמה 1. איך אני מאחד את זה? איזה x? רגע, עוד לא, עוד לא. תכף אני אכפול הכל כפול x. שזה שווה למינוס של סיגמה של 2 בחזקת n כפול x בחזקת n, n רץ מ-0 עד אינסוף, פחות x סיגמה, טוב, אני יכול עכשיו את ה-x בחזקת n, הרי הסיגמה, נעשה פחות x בחזקת n, זה בעצם זה. לא, אז לא פחות. רגע, זה מינוס וזה פחות, אז יהיה ועוד. כי המינוס לפני, אז זה בעצם הופך את זה להיות ועוד. לא משנה, א' לא משנה, ב', קודם כל אני אשים את ה-x בחזקת n, אני אוציא אותו גורם משותף. רגע, אבל למה זה הפוך לפלוס n לא? מה? המינוס נשאר בחוץ ואתה אחר. מינוס, אם אתה, זה הרי סיגמה הזאת על הכל זה כאילו שיש סוגריים, אז המינוס זה... על הפלוס זה מינוס, מינוס. זה מינוס על זה ומינוס על זה. אבל
בהתחלה, לאן הלך ה-X? לא, את ה-X אני עוד לא שם אותו, אני תכף אכפול הכל כפול X. אז יש לנו כאן בעצם סיגמה, אז אפשר לכתוב את זה כאן כסיגמה של, יש לי איזה מינוס בינתיים, 2 בחזקת n ועוד 1, כפול x בחזקת n, n רץ מ-0 עד אינסוף, ועכשיו מה שהיה לנו זה x כפול כל זה, אז נעשה x כפול כל זה, אז בסך הכל, אז זה יהיה n פלוס 1, נכון, אז x כפול 2x מינוס 1, נכון, מה שהיה למעלה זה היה 2x מינוס, לא, 3x מינוס 2, לחלק ל 2x מינוס 1 כפול x מינוס 1, זה בעצם שווה ל, אפשר להכניס את המינוס פה אם אתם רוצים, מינוס, נעשה כאן סיגמה של מינוס של 2 בחזקת n ועוד 1, כפול x בחזקת n ועוד 1, n רץ מ-0 עד אינסוף. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם את 12, בעיקרון איך עובדים עם תרגיל 12. כן, תעתיקו את זה. מה? 9? איך 9? לא, 9, נו, 9 זה קל. תחשבי שכתוב שם 3. בסדר, תחליפי את ה-A ב-3 ותראי. זה רק להוציא את השלוש כגורם משותף, ואז שיהיה 1 פחות x חלקי 3. אז כאן זה a כפול סוגריים, 1 פחות x חלקי a. ואת ה-x חלקי a להציב אותו במקום ה-x בנוסחה של 1 חלקי 1 מינוס x. בסדר? כן? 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 אז זה שווה 1 חלקי A כפול. אז לפתח את זה לפי הנוסחה של 1 חלקי 1 מינוס X. למה לא? למה לא דומה? איזה 9 את מסתכלת? 1 חלקי A מינוס X. הנה, למה לא דומה? זה בדיוק דומה. תעזבי עכשיו את הטור עצמו, אל תפתחי את הטור. קודם כל את רואה את הצד השמאלי. הנה, זה לפי זה. אוקיי, שאלה 12, אני רוצה להראות לכם מה הרעיון. איך אפשר לעזר, איך אפשר לעזר בפיתוח של לטורי טיילור לפעמים כדי לחשב גבול, כן? אז אני אראה לכם דוגמה אחת רק לזה, זה הכל אותו דבר. למשל, בוא נעשה את 12ב. גבול x שואף לאנס, הנה, x שואף לאפס של e בחזקת x בריבוע פחות 1 לחלק ל-x בריבוע. אנחנו צריכים לחשב את הגבול הזה. עכשיו תראו, נפתח קודם כל את e בחזקת x בריבוע. אני רוצה לפתח את כל הדבר הזה לטור מקלורן קודם כל. איך לפתח את זה לטור מקלורן? e בחזקת, אנחנו יודעים ש-e בחזקת x זה סיגמה של x בחזקת n לחלק ל-n עצרת. n רץ מ-0 עד אינסוף. את זה אנחנו יודעים, נכון? לכן, e בחזקת
מה זה E בחזקת X בריבוע? זה בעצם סיגמה של X בריבוע בחזקת N, לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף. אפשר לכתוב את זה כסיגמה של X בחזקת 2N, לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף. בואו נראה קודם כל מה כתוב כאן. אם אתם רוצים, לא, עוד לא נוריד את האחד ועוד לא זה. עכשיו בואו נראה מה זה, מה זה בעצם E בחזקת X בריבוע. זאת אומרת ש-E בחזקת X בריבוע זה שווה ל. כש-N שווה ל-0, כש-N שווה ל-0, X בחזקת 0 זה נחשב 1, בסדר? 0 עצרת זה 1. אז כאן כתוב בעצם 1. כש-N שווה ל-0 כתוב שם 1. אז זה 1. ועוד. עכשיו, כש-n שווה ל-1, למעלה זה x בריבוע, למטה זה 1 עצרת, זאת אומרת 1. אז 1 ועוד x בריבוע, ועוד. כש-n שווה ל-2, זה x ברביעית לחלק ל-2 עצרת. כש-n שווה 3, זה x בשישית חלקי 3 עצרת. כן? זה בעצם x ברביעית חלקי 2 עצרת, ועוד x בשישית חלקי 3 עצרת, ועוד x בשמינית חלקי 4 עצרת ועוד וכן הלאה. x בעשירית חלקי 5 עצרת וכן הלאה. זה בעצם e בחזקת x בריבוע. מה זה e בחזקת x בריבוע פחות 1? בלי ה-1. פשוט להוריד את ה-1. זה בעצם x בריבוע פלוס x ברביעית חלקי 2 עצרת פלוס x בש... יכולתי לעשות זה, אבל בסדר, אוקיי. זה וכן הלאה. מה זה זה לחלק ל-x בריבוע? אז e ב-x בריבוע פחות 1 לחלק ל-x בריבוע זה בעצם 1 ועוד x בריבוע חלקי 2 עצרת. כי x בריבוע לחלק ל... אני מחלק עכשיו את הכל ב-x בריבוע. זה לחלק ל-x בריבוע זה 1. זה לחלק ל-x בריבוע זה יהיה כאן x בריבוע. זה ירד 2 מהחזקה של כולם. כן. מחסיר 1 מכל איבר? אם אתה תחסיר 1 מכל איבר, אתה מחסיר אין סוף. אתה צריך להחסיר רק 1. כשיש לך 5 ועוד 6 ועוד 7 פחות 1, אתה עושה 5 פחות 1, 6 פחות 1, 7 פחות 1. לא, אתה רק מוריד מ-1 מהם 1. אז מהסכום הכולל כאילו. מהסכום הכולל אתה מוריד 1. הורדתי 1, אז זה ירד. אוקיי, עכשיו אני מחלק, כשאני מחלק ב-x בריבוע, אני צריך לחלק את כולם. אבל כשאני מוריד 1, אני מוריד רק, אני מוריד מהכל, אז אני, כן? עכשיו, לחלק ב-x בריבוע זה להוריד מכולם 2 בחזקה. אז זה 1 ועוד x בריבוע חלקי 2 עצרת, ועוד x ברביעית חלקי 3 עצרת, ועוד x בשישית חלקי 4 עצרת, וכן הלאה. השאלה הייתה מה הגבול של זה כש-x שואף ל-0. עכשיו, כש-x שואף ל-0... רגע. כן. עוד פעם, עם ה-x בריבוע? כן. אני... את זה הבנתי מתחת. אני מחלק ב-x בריבוע. לחלק ב-x בריבוע זה לחלק... תוציא, אתה יודע מה? תוציא x בריבוע גורם משותף קודם כל ותחלק בו. אז פה יהיה 1. זה יהיה x בריבוע, אתה מוריד 2 מהחזקה בעצם. את ה-e ב-x מכולם. כן. אוקיי, עכשיו נשאיף את x ל-0, אז זה ישאף ל-0, זה ישאף ל-0, זה ישאף, כולם ישאפו ל-0, חוץ מאשר זה שזה יהיה 1. כן, זה שואף ל-0, זה שואף ל-0, זה שואף ל-0, כולם שואפים ל-0, חוץ מאשר ישאר לנו ה-1 הזה. אז זה שווה 1. אוקיי? מה? לא, אני... השאלה הייתה להוכיח את זה נכון, את משתמשת בנוסחה שהבאנו בהתחלה, אבל השאלה הייתה להוכיח את זה בעזרת מקלורן. נכון שאפשר לעשות את זה בעזרת זה, אפשר לעשות את זה גם בעזרת לפיטל. אבל אני ביקשתי בעזרת מקלורן, אוקיי? אז ככה עובדים עם מקלורן,
כדי להוכיח. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם איך מפתחים, מה שעשינו עד עכשיו זה פיתוח של כל הזמן סביב אפס. אבל אם אני מבקש מכם לפתח to Taylor, לא סביב אפס, אלא סביב x שווה 2, או סביב 3, איך אנחנו עכשיו עושים את זה? עכשיו, הנוסחאות שיש לכם גם בדף נוסחאות זה רק לטורי מקלורן. מה שאני אראה לכם זה איך אתם משתמשים בטורי מקלורן כדי לפתח סביב נקודה אחרת. איך עושים את זה? מאוד פשוט. למשל, בואו נראה את השאלה הראשונה, זה סעיף ה. לפתח הנה, פתח את fx שווה e בחזקת x. שאלה מספר אחת, זה סעיף A? סעיף A, שאלה מספר אחת, פתח את פיתוח, כן, אוקיי. פיתוח פונקציות לטור טיילור סביב, איך זה כתוב כאן? נקודות שונות מאפס. אוקיי? אז השאלה הראשונה אומרת, פתח את fx שווה ל-e בחזקת x, בואו נעשה סביב נקודה אחרת ממה שכתוב כאן כדי שיהיה, אז סביב x שווה 5 אתה אומר. למה, מה כתוב כאן? שלא ת... אוקיי, בסדר. אוקיי, מה שאנחנו נעשה זה את הדבר הבא. נסמן, אם אומרים לנו סביב x שווה 5, נציב t שווה ל-x פחות 5, נציב t שווה ל-x פחות 5, שימו לב שכש-x שווה ל-5, t שווה 0, כן? כש-x שווה ל-5, בגלל ש-t זה x פחות 5, כש-x שווה ל-5, t שווה ל-0. בסדר? אז נסמן t שווה ל-x פחות 5, ועכשיו אנחנו נביע בעצם את הפונקציה שלנו, את הפונקציה שלנו, את e בחזקת x, נביע אותה בעזרת t. בעזרת t. עכשיו, אם t זה x פחות 5, אז מה זה x? מה זה x? t ועוד 5. אז e בחזקת x זה e בחזקת t ועוד 5. אז בעצם נפתח את e בחזקת t ועוד 5 לטור מקלורן. ועכשיו נפתח ונפתח את e בחזקת t ועוד 5 לטור מקלורן. עכשיו, בטור מקלורן יהיה לנו t, t בריבוע, t בשלישית, אבל כשנחזיר את ה-t להיות x פחות 5, אז יהיה כתוב x פחות 5, x פחות 5 בריבוע, x פחות... זה כבר יהיה בעצם הטור מקלורן של זה, יהיה בעצם הטור טיילור סביב 5 של מה שרצינו. תכף אנחנו נראה את זה. e בחזקת t ועוד 5, כן? מה? לא הבנתי. מה להסביר אותו? כן, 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 אני מסמן, זה לא, מה השאיפה, אני מסמן כ-t את ה-x פחות אותו a, ואז אני מפתח את הפונקציה שהיא כתובה בעזרת t, אני מפתח אותה לטור מקלורן,
ואחר כך אני רק מחליף את ה-T ב-X פחות 5 בחזרה, וזהו, זה העבודה. עכשיו, E בחזקת, כן. E בחזקת T ועוד 5 זה, E בחזקת 5 כפול E בחזקת T, שזה שווה ל-E בחזקת 5 כפול, מה זה E בחזקת T? סיגמה של T בחזקת N לחלק ל- N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף, שזה את ה-E בחזקת 5 אני יכול להכניס פנימה, זה E בחזקת 5 כפול T בחזקת N לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף, זה טור מקלורן של E בחזקת T ועוד 5. עד לכאן בסדר, עכשיו נציב במקום T, נציב X מינוס 5. אז בעצם מה שקיבלנו זה ש-E בחזקת X שווה, כן כי זה X, שווה לסיגמה של E בחמישית כפול X מינוס 5 בחזקת N לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף. זה בעצם E בחזקת X. מה? לא, זהו, זהו, ברגע שזה כתוב ככה, זה טור חזקות סביב 5. זה בגלל שזה E בחזקת X, אבל תיקח פונקציות יותר מסובכות, אז זה כבר לא. אני, זה, הראיתי רק את שיטת העבודה. בואו נראה למשל את 3. תחום. לגבי התחום, צודק. לגבי התחום, X מינוס 5, X מינוס 5 יהיה בין, לא, זה בין מינוס אינסוף לאינסוף. זה ב-E בחזקת X, E בחזקת X, תחום ה... סליחה, זה יותר נכון, זה T ועוד 5 פה. לא, רגע, רגע, זה לא משנה, זה יצא בכל מקרה, אבל צבנו T במקום ה... לא, זה X מינוס 5, נמצא בין מינוס אינסוף לאינסוף, מה שאומר ש-X נמצא בין מינוס אינסוף לאינסוף, אז זה כל X. אני אעשה אחד שזה לא, שזה לא כל X, אז אתם תכף תראו, אבל בואו ניקח את שאלה 3, לפתח את LANX. בואו נסתכל על שאלה 3. פתח את LANX סביב, לטור טיילור, סביב הנקודה X שווה 1. אני אעשה את זה סביב X שווה 1, בסדר? סביב X שווה 1. אז ככה, אנחנו מציבים T שווה ל-X מינוס 1. רגע. אני מנסה לראות, אולי אני אעשה סביב נקודה אחרת, כי אחד אני רואה שזה קל יחסית. אבל טוב, נו, נעשה את זה. בסדר, אז מה שזה אומר זה ש-X שווה ל-1 ועוד T. מה שזה נותן זה ש-X שווה ל-1 ועוד T. כן? אז בעצם, LAN X זה בעצם LAN של 1 ועוד T, וזה מפתח אותו לטור מקלורן. את הפונקציה עם ה-T אנחנו מפתחים לטור מקלורן עם T. אז יש לזה כבר, בדף נוסחאות ל-LAN של 1 ועוד T כבר חישבנו, חישבנו טור מקלורן, זה בדף נוסחאות, LAN של 1 ועוד T.
אז אמרתי, אם זה היה 2 למשל, אז היה יוצא לן של 2 ואותי, אז השאלה היא איך את זה מפתחים, אבל בואו נראה קודם כל את זה. אז זה מינוס 1 בחזקת n, זה סיגמה של מינוס 1 בחזקת n כפול x בחזקת כמה? n לחלק ל? מה? כן? n ועוד 1, אוקיי. לחלק ל? n רץ מי? 0 עד? אין סוף. שימו לב, לא, לא x, t, t, t. מה? לא הבנתי? לא משנה, לא משנה, זה לא גבול, אני לא מנסה לחשב כאן גבול. וזה לא שואף לשום דבר. זה T, מה? תכף נראה, אז אני אעשה גם מספר אחר, אבל כרגע זה היה 1 ועוד T וזה מופיע בדף נוסחאות. עכשיו שימו לב לגבי תחום התכנסות. קודם כל, אם אני רוצה את הטור טיילור, באמת מה שביקשתי קודם, אז זה רק להחליף את ה-T עכשיו ב-X פחות 1. זה הכל. עכשיו, אולי קודם כל נראה, לפני שאני מחליף את ה-T ב-X פחות 1, קודם כל בואו נראה מה תחום ההתכנסות. אז תחום ההתכנסות פה, אנחנו יודעים שתחום ההתכנסות הוא T גדול מ-מינוס 1, קטן או שווה 1, נכון? אני צודק? כן. נכון? זה תחום ההתכנסות. זה תחום ההתכנסות לגבי T, לגבי הטור מקלורן הזה. אז אם אני רוצה את התחום התכנסות לגבי X, אז רק תחליפו את ה-T ב-X מינוס 1, נמצא בין מינוס 1 ל-1, מה שנותן ש-X קטן או שווה 2, גדול מ-0. זה תחום ההתכנסות לגבי הטור טיילור. מהו הטור טיילור? הנה הטור טיילור. זה סיגמה N רץ מ-0 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת N כפול X פחות 1 בחזקת N ועוד 1, לחלק ל-N ועוד 1. אז זה הטור טיילור, וזה תחום ההתכנסות. בסדר? אז אתם מגיעים לטור מקלורן, לגבי הטור מקלורן יש לכם את התחום התכנסות. תחום ההתכנסות אתם מתרגמים אותו גם ל-X, זאת אומרת את ה-T מחליפים ב-X מינוס 1 ואז מסדרים את ה-X איפה הוא, וגם את ה-T בטור מקלורן מחליפים ב-X פחות 1, במקרה הזה, כן. אני רוצה לדעת למה עשית דווקא ש-T שווה ל-X מינוס 1. בגלל שזה צריך סביב x שווה ל-1, ואני רוצה להעביר, אני רוצה t שכש-x שווה ל-1 t יהיה 0, אז אני לוקח t שווה ל-x פחות 1. תמיד, אם אני מבקש ממך לפתח טור טיילור סביב x שווה 3, אתה תציב t שווה ל-x פחות 3. אני מבקש ממך טור טיילור סביב x שווה למינוס 3, אתם תעשו t שווה ל-x ועוד 3. בסדר? חשוב. אם זה סביב x שווה למינוס 3 למשל, אז t יהיה x ועוד 3. בסדר, אז נניח שזה x שווה ל-2. לאן x סביב x שווה ל-2? מה? נכון. אז מה? כן, הנה, אתה רואה, אבל לגבי, אתה מפתח את הטור טיילור, אז זה יהיה סביב נקודה אחת, זה בסדר, אין בעיה. זה לא אמרתי שזה טור מקלורן, כשזה T, אז T הוא בין מינוס 1 ל-1, אבל כשאתה לוקח את הטור הזה, אז עכשיו X יהיה בין 0 ל-2. בסדר? גם אם אני אגיד לכם טור טיילור סביב X שווה 3, אז כנראה תחום ההתכנסות יהיה בין 2 ל-4. בסדר? בואו נראה. פתח את LAN-X. אני עוד לא בדקתי את הנושא הזה. האמת ששאלתי מורה ללשון, אבל של בית ספר יסודי, אם זה פתח או פתח או פתח, והיא התחילה פתח, לא פתח, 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 אמרה לי פתח, אבל אני הייתי, ראיתי שהיא לא בטוחה. זה לא, אז אני עדיין חושב שזה פתח. אוקיי,
אז אני אשאל פה במכינה, הם כאן הם יותר מקצועיים, כן. בסדר. אני כותב בלי ניקוד. אף אחד לא שומע אותנו. אני כותב בלי ניקוד. בסדר. פתח את לן איקס לטור טיילור סביב איקס שווה, נעשה מינוס 3. אמרתי 2, כתבתי מינוס 3, מה שאני כותב זה החשוב. סביב x שווה למינוס 3. אז בעצם נציב t שווה ל-x ועוד 3. אז בעצם lan x זה בעצם lan של t פחות 3, נכון? נכון? עכשיו, לנו יש, אני רוצה עכשיו לפתח בעצם את לן של t פחות 3 לטור מקלורן. מבחינת t, כן? אני רוצה לפתח את לן של t פחות 3 לטור מקלורן. אבל אני יודע לפתח את לן של 1 ועוד x. לן של 1 ועוד x. אז אני צריך לסדר את זה כלן של 1 ועוד x. אז קודם כל אפשר לכתוב את זה. זה בעייתי. למה? כי אני בשביל להפוך את זה ל-1 ועוד x, אני צריך כאילו להוציא כאן מינוס, ותראו מה, זה כאילו לעשות ככה, לן של מינוס של 3 פחות t, ולכתוב כאן שווה ללן של מינוס של 3, בוא נגיד מינוס של 3 כפול 1 מינוס t חלקי 3, וכאילו, וכאילו, אבל יש פה בעיה שאם זה יהיה חיובי, אז כפול מינוס 3 זה שלילי. כאילו, אם אני אשתמש בפיתוח של זה, אז או שזה חיובי, ואז כפול מינוס 3 זה שלילי, או שאם זה שלילי, אז אני לא אוכל לפתח. לא, זה בעיה סביב איקס שווה. אז נחזור לאיקס שווה. נחזור. איך לן איקס, איך לן איקס סביב מספר שלילי? איך סביב, ברור שזה בעיה. מי חשב על זה בכלל? טוב, סביב איקס שווה 3. אוקיי, סליחה, סביב איקס שווה 3. אי אפשר סביב איקס שווה מינוס, אין שם לן, אין שם, אוקיי. טוב, הנה, סליחה. סליחה, אוקיי, אז t שווה ל-x פחות 3, אוקיי? אז t שווה ל-x פחות 3, ואז לן של x זה בעצם לן של 3 ועוד t, אוקיי? שזה לן של 3 כפול 1 ועוד t חלקי 3. עד כאן בסדר? שזה לן של 3 ועוד לן של 1 ועוד t חלקי 3. עכשיו, הלן של 3 לא מפריע לנו כי זה מספר ועוד הטור. המספר הזה בעצם נכנס ביחד עם המקדם החופשי בטור. אז הוא לא מפריע לנו. אנחנו בעצם צריכים לפתח את זה לטור מקלורן. אז נציב t חלקי 3 בטור מקלורן של הלן של 1 ועוד x, איפשהו כתבנו את זה פה, הנה, זה, אז זה בעצם שווה ללן 3 הזה, ועוד סיגמה, n רץ מ-0 ועד אינסוף, של מינוס 1 בחזקת n, כפול, עכשיו במקום ה-t, אני כותב t חלקי 3, בחזקת n ועוד 1, לחלק ל-n ועוד 1. לא, אנחנו נצטרך להחליף את ה-t ב-x מינוס 3. ואת ה-3 גם אל תשאירו פה בפנים, תוציאו את זה כ-3 בחזקת n ועוד 1 לפה. אבל לפני כן, מבחינת תחום התכנסות קודם כל, כדי שלא נאבד את התחום התכנסות, אז קודם כל לגבי תחום ההתכנסות, אחר כך אני אתרגם את זה ל-x. אבל קודם כל לגבי תחום ההתכנסות, t חלקי 3 כאן, ה-t חלקי 3 מבחינת תחום ההתכנסות הוא גדול ממינוס 1
קטן או שווה 1. זה הרי, אני מפתח עכשיו את טור מקלורן לגבי, במקום 1 ועוד x, עם 1 ועוד t חלקי 3. אז אני צריך, אם בתחום ההתכנסות של 1, לן של 1 ועוד x זה היה x גדול ממינוס 1, קטן או שווה 1, אז עכשיו ה-t חלקי 3 צריך להיות בין מינוס 1 ל-1, זאת אומרת t יהיה גדול ממינוס 3, קטן או שווה 3, ואם אני אחזור ל-x, אז x פחות 3 יימצא, x פחות 3 יימצא בין, סליחה, גדול ממינוס 3, קטן או שווה 3, מה שנותן, אם נוסיף 3, אז זה x גדול מ-0, קטן או שווה 6. זה מבחינת תחום ההתכנסות, אנחנו יודעים כבר את התחום ההתכנסות של הטור טיילור שיהיה. לגבי הטור טיילור, תחליפו את ה-t ב-x פחות 3, ואת ה-3 הזה תוציאו אותו, שימו אותו פה למטה כ-3 בחזקת n ועוד 1, הכי טוב. אני אכתוב את התוצאה. רדיוס ההתכנסות הוא 3, אם אתם, אם זה מה שאתם שואלים. רדיוס ההתכנסות זה תמיד האורך, הקוטר זה מפה ועד לפה, תחלקו ל-2 זה רדיוס ההתכנסות. אם שואלים אתכם, אז האורך זה 6, אז תחלקו ב-2, רדיוס ההתכנסות הוא 3. אז הטור הטיילור הוא סיגמה של, קודם כל לן של 3, אתם יכולים להשאיר את הלן 3 בחוץ. ועוד סיגמה n רץ מ-0 עד אינסוף של מינוס 1 בחזקת n כפול x פחות 3 בחזקת n ועוד 1 לחלק ל-3 בחזקת n ועוד 1 כפול n ועוד 1. אוקיי, את ה... לא השארתי חלקי 3 בתוך ה... רגע. לא להלחיץ אותי, אני... נלחץ מספיק לבד. אני רוצה להראות לכם עכשיו אחד מסוג של שלוש בחזקת n ועוד 1, שמתי אותו למטה. יש כאן לחלק ל... מה? יש את ה-t בחזקת n ועוד 1 ושלוש בחזקת n ועוד 1, אוקיי? אני רוצה לעשות את תרגיל 6. פתח את הפונקציה. עמוד 189. זה דומה, דומה לשש. חבל לי לקחת לכם את שש, אבל זה דומה. זה דומה. לטור מקלורן, לא מקלורן, סליחה, טור טיילור, סביב x שווה 4. סביב x שווה 4. עכשיו אני צריך לכתוב את כל הדבר הזה בעזרת t. רגע, קודם כל t, נציב t שווה ל-x פחות 4. לא, זה לא מהספר, זה דומה לתרגיל 6 מהספר, קצת, יש דמיון. נציב t שווה ל-x פחות 4, כן?
מה זה נותן לנו בעצם? זה אומר בעצם ש-T, ש-X שווה ל-T ועוד 4. אז בעצם הפונקציה שלנו, אז X פחות 4 לחלק ל-5 פחות X, זה בעצם שווה ל-T לחלק ל-5 פחות סוגריים T ועוד 4. לא, אז זה יוצא 5 פחות 4 זה יוצא 1. אז זה בעצם T לחלק ל-1 מינוס T. הייתי, לא, אז אולי זה יוצא קל מדי, 1 פחות T. אולי 18. אולי במקום ה-5 נעשה 6, כך שיהיה... לא, לא, זה לא... יצא לי קל מדי, רק שנייה. אז זה 2 פחות T, בסדר? זה הכל, זה כל השקט, יש כאן... מדברים. אז יוצא 2 פחות T, לא רוצה שיצא 1 פחות T ואני לא צריך לעשות שום דבר. אז ככה, עכשיו, זה איך מפתחים דבר כזה? זה בעצם T כפול 1 חלקי 2 פחות T, כן? את ה-2 אפשר להוציא, 1 פחות T חלקי 2. אז T חלקי 2 אפשר בעצם להוציא החוצה, אז זה שווה ל... אני מפתח עכשיו לטור מקלורן, כן? אז זה T חלקי 2, אז זה T חלקי 2 כפול, בעצם פיתוח של הדבר הזה זה סיגמה של... נכון, זה T חלקי 2 בחזקת N, זהו. N רץ מ-0 עד אינסוף. עכשיו, דרך אגב, מה התחום התכנסות? התחום התכנסות זה, בעצם אני מפתח את זה לטור מקלורן, אז ה-T חלקי 2 צריך להיות בין מינוס 1 ל-1. T חלקי 2 צריך להיות גדול ממינוס 1, קטן מ-1, מה שאומר ש-T נמצא בין מינוס 2 ל-1, רק אם אתם רוצים את התחום התכנסות לגבי X, X מינוס 2 או X מינוס 4, X מינוס 4 יימצא בין מינוס 2 ל-2, כן. זה אומר, עוד פעם, מגבי תחום התכנסות זה בין מינוס 1 ל-1, מה שאומר ש-X מינוס 2 יימצא בין מינוס 2 ל-2. שאומר X נמצא בין 0 ל-4. זה יהיה תחום ההתכנסות. עוד פעם. מדובר על X מינוס 4. אוקיי. בין 2 ל-6, נכון. זה X בין 2 ל-6. כן. אני אתרגם את זה ל-X בחזרה. אז תראו, קודם כל אפשר לכתוב את זה כסיגמה של T חלקי 2 בחזקת N פלוס 1, או אני מעדיף לכתוב את זה T בחזקת N פלוס 1 לחלק ל-2 בחזקת N פלוס 1. שזה שווה לסיגמה של X פחות 4 בחזקת N פלוס 1. מה? נו, 2. זה הטור, זה טור טיילור סביב 4. צריך לעשות את זה או שאפשר להשאיר? ככה, אני לא רוצה שבתוך הסוגריים יהיה לי X מינוס... זה לא נורא, לא נורא. אפשר להשאיר את זה גם איך ש... אפשר היה להשאיר את זה בסוגריים. בסדר. הפסקה, טוב, הפסקה. אוקיי, שיהיה. זה הכותרת של מה שאנחנו רוצים כרגע לדבר עליו. זה יסיים את הנושא הזה של טורי טיילור. עכשיו אני רוצה לעזר בטורים בכלל, כן? בעצם מה שאני רוצה לדבר עליו זה בעצם שימוש בטורי טיילור כדי לחשב לא בדיוק ערך של פונקציה, אבל קירוב לערך של הפונקציה בעזרת טור טיילור. ולמה הכוונה?
למשל, אנחנו יודעים ש-E בחזקת X זה סיגמה של X בחזקת N לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף. ותחום ההתכנסות זה X בין מינוס אינסוף לאינסוף, זאת אומרת כל X. אנחנו יודעים את זה. עכשיו, מכאן נובע שלמשל, אם אני רוצה את E בריבוע, אז E בריבוע זה סיגמה של 2 בחזקת N לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף, שזה בעצם 2 בחזקת 0 זה 1, לחלק ל-0 עצרת זה בעצם 1, ועוד, אם N שווה ל-1, אז מדובר פה ב-2 בחזקת 1 לחלק ל-1 עצרת, שזה 2, אני אכתוב 2 בחזקת 1 לחלק ל-1 עצרת. ועוד, 2 בריבוע לחלק ל-1, ל-2 עצרת, ועוד 2 בשלישית חלקי 3 עצרת, וכן הלאה. אם אנחנו נסכם את זה עד אינסוף, נקבל את E בריבוע. עכשיו, השאלה היא, אוקיי, אז אני, אתם לא תוכלו עכשיו לחבר את זה עד אינסוף. השאלה, עד כמה אפשר לחבר כדי להגיע מספיק קרוב ל-E בריבוע האמיתי. עכשיו, מה זה מספיק קרוב? אני אגיד לכם מה זה מספיק קרוב, זאת אומרת, נניח שאני אגיד לכם, מצע קירוב ל-E בריבוע בדיוק של עשירית. בדיוק של עשירית, זה אומר שאם אתם, אם E בריבוע זה פה, כשאתם לא תדעו מה זה E בריבוע, אתם לא תדעו מה הוא. זה לא שאתם, יש לכם מחשבון, תארו לעצמכם שאין לכם מחשבון. אתם ב-E בודד, אין לכם מחשבון, אין לכם אפילו טלפון נייד בשביל לשאול מישהו. בסדר? הישרדות. אז אתם לא יודעים כמה זה E בריבוע האמיתי. בסדר? אז איך תחשבו? טור טיילור. טור טיילור, יש לכם את זה, אבל השאלה היא, עכשיו מה אני מבקש מכם למשל, בדיוק של עשירית, מה זאת אומרת? כל תשובה שאתם תגידו לי בתחום הזה שהוא מרוחק עשירית, זה E בריבוע פלוס עשירית, E בריבוע פחות עשירית, כל תשובה שאתם תגידו לי פה היא בסדר. זה מה שזה אומר, דיוק של עשירית. עכשיו, איך אתם תדעו עד כמה צריך לחבר פה כדי לקבל תוצאה שהיא קרובה עד כדי עשירית מהתשובה הנכונה? זה מה שאני אגיד לכם, זה מה שאני אראה לכם. אז בעצם אני אלמד אתכם איך לדעת איפה לעצור בסכום הזה, כי אתם לא תחברו כאן אין סוף מספרים, אתם תחברו נניח שישה איברים ראשונים או שמונה איברים, כמה שצריך, כדי לקבל דיוק כמו שאני אבקש מכם. אני אגיד לכם, חשב את E בריבוע בדיוק של מאית, או בדיוק של, אפילו אני יכול להגיד לכם, בדיוק של 1 חלקי 50. בסדר? ואתם תדעו עד איפה לחבר. עכשיו, אנחנו לא נדבר על טורים שיוצאים ככה, אלא רק לגבי טורים מתחלפים. זאת אומרת, למשל, לא, אני לא אבקש מכם למצוא קירוב ל-E בריבוע, אני אבקש מכם, כי אם זה יוצא סכום שהכל הוא בפלוס, זה בעיה לדעת את הדיוק, אפשר. אם תקראו בספר, אתם יכולים לראות שם איך מוצאים גם קירובים כשהטור הוא לא טור מתחלף. אבל אנחנו קצת נוריד פה ברמה על ידי זה שאנחנו נתמקד אך ורק בטורים מתחלפים. מתי יוצא טור מתחלף? למשל, אם הייתי מבקש מכם את 1 חלקי E, את 1 חלקי E, חשב, הנה למשל, חשב קירוב ל-1 חלקי E בדיוק של עשירית. זאת השאלה. עכשיו, קודם כל בואו נפתח את 1 חלקי E, נמצא את 1 חלקי E בעזרת, אנחנו יודעים כבר, E בחזקת X זה הטור טיילור שלו, E בחזקת X, מה זה 1 חלקי E? זה E בחזקת מינוס 1.
זה בעצם E בחזקת מינוס 1. קודם כל, כדי להציב את המינוס 1 בנוסחה של E בחזקת X, קודם כל צריך לשים לב שהמינוס 1 הזה נמצא בכלל בתחום ההתכנסות. אם לא, זה לא יעזור לנו. אבל הוא נמצא, כי תחום ההתכנסות זה כל X. אז לגבי E בחזקת X אין בעיה של תחום התכנסות. אפשר להציב את המינוס 1. מינוס 1 נמצא בתחום ההתכנסות של E בחזקת X, כי כאן תחום ההתכנסות הוא כל X, בסדר? עכשיו, מה זה E במינוס 1? E במינוס 1 זה בעצם להציב במקום ה-X, להציב מינוס 1. זאת אומרת, זה סיגמה של מינוס 1 בחזקת N, לחלק ל-N עצרת, N רץ מ-0 עד אינסוף, שזה יוצא טור מתחלף. כשיוצא לנו טור מתחלף, לא בעיה לדעת עד כמה צריך לסכם כדי לקבל, אני אראה לכם, לא בעיה לדעת עד כמה, עד איפה לסכם כדי לקבל דיוק של עשירית או דיוק של מאית או כל דיוק. והרעיון הוא מאוד, מאוד פשוט. בואו נראה, קודם כל, מה זה, מה כתוב כאן? כש-n שווה ל-0, כתוב כאן בעצם 1. עכשיו, n שווה ל-1, אז יוצא מינוס 1, לחלק ל-1 עצרת. אז יוצא מינוס 1 חלקי 1 עצרת. פלוס 1 חלקי 2 עצרת. פחות 1 חלקי 3 עצרת, ועוד 1 חלקי 4 עצרת, פחות 1 חלקי 5 עצרת, וכן הלאה. זה מה שכתוב כאן. עכשיו, איך אני יודע עד איפה לסכם כדי לקבל דיוק של עשירית? אז תראו, בתכלס, מה זה טור מתחלף? טור מתחלף כשהאיבר הכללי שואף לאפס בעצם, שימו לב שהאיבר הכללי הוא שואף לאפס. כל הזמן, האיבר הכללי, הערך המוחלט של האיבר הכללי, מונוטוני יורד לאפס. כן? אז, וזה טור מתחלף. מה שבעצם מתאים לנו להתכנסות לפי לייבניץ, כן? אבל איך זה נראה? זה נראה ככה. אנחנו בעצם, אם הסכום של הטור, אם פה נמצא 1 חלקי E, כן? אם פה נמצא 1 חלקי E, אז הולך ככה. 1, בהתחלה 1 נמצא פה. אני אגלה לכם שה1 נמצא מימין ל-1 חלקי E. בסדר? אבל זה ברור בגלל שאנחנו מפחיל... אבל אני אגלה לכם את זה שה1 נמצא פה. בסדר? עכשיו, אני מוריד 1, אני מגיע עד ל-0, אני מגיע לפה. הורדתי 1. אני מוסיף חצי, כן, האיבר הבא, אני מוסיף חצי. אני מוסיף חצי, אני עובר לפה. אני מוריד עוד משהו, אני עובר לפה. אני תמיד עובר מצד ימין של הגבול, לצד שמאל של הגבול, לצד ימין של הגבול, לצד שמאל של הגבול, וכל הזמן אני הולך ומתקרב אל הגבול. מפה לפה, באינסוף אני אגיע לגבול. אני מוסיף משהו, מוריד משהו, מוסיף משהו, מוריד משהו. גם אם אני לא יודע מהו הגבול, אבל זה תמיד ככה, בגלל שזה טור שהערך המוחלט שלו מונוטוני יורד, כן? אז תמיד אני מוסיף, והבא בתור שאני מוריד הוא פחות ממה שהוספתי. כי בערך המוחלט זה קטן. ואני מוסיף עכשיו משהו שהוא בערך המוחלט קטן יותר ממה שהורדתי קודם. ואני מוריד עכשיו משהו שהוא בערך המוחלט פחות ממה שהיה קודם, וכל הזמן אני מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה, עד שבסוף הגבול זה איפשהו באמצע. מה זה באמצע? בין כל הזמן נמצא פעם אחת משמאל מה שהוספתי, מה ש... כן, אבל אני עובר משמאל לימין של הגבול, בצד תימני, עד שבסוף אני מגיע לגבול. בסדר? עכשיו, מה העניין? מכיוון שאני תמיד עובר בעצם מצד אחד של הגבול אל הצד השני של הגבול, תתארו לעצמכם שהגבול זה הפינה הזאת של השולחן. מה שאומר שאם זה הגבול ואני עובר, אם אני הייתי קודם בצד אחד של הגבול והצד שלי תמיד מעביר אותי לצד השני של הגבול, זאת אומרת שמה שאני מוסיף או מוריד, זה לא משנה, בערך המוחלט, זה תמיד יותר מהמרחק שלי שהיה, מהמרחק שהייתי מהערך האמיתי
של הסכום. זאת אומרת, אם הייתי פה ועברתי עד מעבר לתוצאה של הסכום, זאת אומרת שאני הייתי קודם מרוחק פחות ממה שהוספתי. כי אחרת לא הייתי עובר לצד השני של הגבול. זאת אומרת שאם המרחק שלי עכשיו הוא נניח עשירית, ואני עשיתי צעד, עכשיו הצעד שלי הוא יותר מעשירית. אז מה שאני, לא קשור לרדיוס, מה שאני רוצה להגיד זה את הדבר הבא. אני רוצה דיוק של עשירית, אני אסתכל עכשיו, אני מתחיל לחבר, לחסר, לחבר, לחסר. ברגע שאני מגיע לאיבר שהוא קטן מעשירית, אני יודע שעוד לפני כן הייתי מרוחק פחות מעשירית מהגבול. זאת אומרת, זה שישית. שישית זה עדיין גדול יותר מעשירית. 1 חלקי 24 זה כבר קטן מעשירית. זה כבר קטן מעשירית. עכשיו, אם זה שהוספתי מספר שהוא קטן מעשירית, הוספתי פחות מעשירית וכבר עברתי מעבר לגבול, זאת אומרת שהמרחק שלי עוד לפני כן היה פחות מעשירית מהתוצאה האמיתית. זאת אומרת, הוספתי את זה וכבר עברתי את הגבול, זאת אומרת שעד לפה הסכום הזה הוא כבר בדיוק של עשירית, היא במינוס אחד. זאת אומרת, אתם רק עוברים איבר, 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 אתם מוסיפים, מורידים, מוסיפים, מורידים. ברגע שאתם רואים שאוספתם או הורדתם ביטוי שהוא קטן מהדיוק שאתם רציתם, הסכום עד אליו, אפילו אתם לא צריכים אותו. זה לא משנה אם תיקחו גם אותו, זה לא, זה רק יהיה יותר מדויק, אבל יותר מדויק זה לא מפריע. אבל אתם אפילו לא צריכים להוסיף את האיבר הזה שהוא כבר קטן מעשירית, הסכום עד אליו זה E בחזקת מינוס 1 עם דיוק של עשירית. אם הייתי רוצה דיוק של מאית, אז עד לכאן זה לא מספיק. לא יודע, בעצם אולי כן. בואו נראה, 1 חלקי 120 זה כבר קטן ממאית, אז אם אני אקח עד לפה, זה אפילו דיוק של מאית. למה? כי 1 חלקי 120 זה כבר קטן ממאית. כן? אז אם אני רוצה דיוק של עשירית, זה זה, 1 פחות 1, שזה 0, ועוד חצי, פחות שישית, זה יוצא בסך הכל, חצי פחות שישית זה יוצא שליש. אז עד לכאן זה בעצם שליש, שליש זה 1 חלקי E בדיוק של עשירית. אם תבדקו, שליש זה 0.333. 1 חלקי E זה 0.36 משהו? אז באמת ה-0.333 זה מרוחק פחות מעשירית מזה. אבל אם אני רוצה דיוק של מאית, אני צריך לקחת גם את ה-1 חלקי 24, כי האיבר הראשון שקטן ממאית זה ה-1 חלקי 120 הזה, ואז כדי לקבל דיוק של מאית אני צריך לחבר את כל אלה עד לכאן. שליש? 1 פחות 1. ועוד חצי, פחות שישית, זה יוצא שליש. את זה שקטן מהדיוק שאתה מחפש, אתה לא צריך אותו. בסדר? בוא ניקח דוגמה. כן. כן. זאת אומרת שכל הסכום עד לזה שקטן מהדיוק שאת מחפשת, זה הקירוב שאת מחפשת. את זה את לא צריכה. שליש, כן. בוא ניקח דוגמה. פתח את הפונקציה. בדקתי את זה, אומרים פתח. פתח. כן. אז זה לגבי, נאמר לי פה אותיות גרוניות, זה דומה. אבל יש את החטא בסוף שמוסיפים לה פתח, זה נקרא פתח גנובה, לא משנה, אומרים פתח. בקיצור, אומרים פתח, זהו. אז אני לא יודע מאיפה, זה פשוט היה לי ברור, אבל לא ידעתי את הסיבה הדקדוקית של זה. אז זהו, סגרנו את העניין הזה. אז רק שנייה. טוב, 2 א' אנחנו כבר יש... רגע, רגע. אוקיי.
חשב קירוב של סינוס אחד, אני בעצם, אני מדבר על 2 ו. על איזה עמוד? 2 ו, זה בעמוד 191. לא, לא, בדיוק, בדיוק, נעשה את זה בדיוק. חשב קירוב של סינוס אחד. סינוס אחד זה 2 ו. חשב קירוב של סינוס אחד בדיוק של אלפית. בדיוק של אלפית. טוב, אוקיי. אוקיי, בסדר. לפי טור מקלורן זה נראה כאן, מבקשים באלף לפתח טור מקלורן. אז נעשה את זה עם הטור מקלורן. אוקיי, אז ככה, טור מקלורן של סינוס איקס, יש לנו כבר את סינוס איקס זה סיגמה של... עד כמה? שניהן פלוס אחד או שניהן פחות אחד, מה זה היה? פלוס אחד? כן, פלוס אחד. אוקיי, לחלק ל... עצרת? כן. אם אני זוכר נכון, זה עצרת. אין רץ מ-0 עד אינסוף? כן. כן, זה בטוח? תחום ההתכנסות זה כל X, ולכן אני יכול להציב כל X שאני רוצה, למשל 1. הסינוס של 1, סינוס של 1 זה סיגמה, N רץ מ-0 עד אינסוף, של מינוס 1 בחזקת N, כפול 1 בחזקת 2N ועוד 1, לחלק ל-2N ועוד 1 עצרת. עכשיו זה טור מתחלף. זה טור מתחלף, אז זה בסדר, אנחנו, אם זה לא טור מתחלף, מה שאמרתי לגבי הקירוב, הוא לא יהיה נכון, זה יהיה קשה יותר למצוא עד איפה צריך בשביל לעצור, אבל מבחינתנו בחומר זה רק לגבי טורים מתחלפים, ולכן נסתפק בקטע הזה של לחפש מתי האיבר הראשון שהוא קטן יותר מהדיוק שאנחנו מחפשים, שזה במקרה הזה אלפית. עכשיו בואו נראה מה יש לנו פה. פה זה סיגמה, לא סיגמה, לא רוצה לכתוב את זה כסיגמה. מה שיש לנו פה ככה, האיבר הראשון הוא מינוס 1 בחזקת 0, קודם כל זה 1. זה 1 כל הזמן. זה 1 כל הזמן, אז זה לא מעניין אותנו כל כך. אז יש לנו 1 חלקי... 1 עצרת, אוקיי? 1 חלקי 1 עצרת. זה יוצא עכשיו, כשאין שווה ל-1, אז זה יוצא מינוס 1 חלקי 3 עצרת. אז זה יוצא פחות 1 חלקי 3 עצרת. ועוד יוצא לנו, כשאין שווה ל-2, אז זה יוצא 1. אז זה יוצא ועוד 1 חלקי, כשאין שווה ל-2, 5 עצרת. פחות 1 חלקי 7 עצרת, ועוד 1 חלקי 9 עצרת. פחות 1 חלקי 11 עצרת וכן הלאה. השאלה היא, איפה, מה קטן כבר מאלפית? 1 חלקי 5 עצרת, אני יודע, זה 1 חלקי 120, זה לא קטן מאלפית. 1 חלקי 7 עצרת, זה כבר נראה לי קטן מאלפית. 7 עצרת זה יותר מ-1,000? כן, 5,000. אז זה כבר, אז זהו, זה כבר קטן מאלפית. קטן מאלפית, ולכן אני לא צריך אותו, אני צריך רק את אלו. אני צריך רק את הסכום עד אליו. זה כבר סינוס של 1 בדיוק של אלפית. זאת אומרת שסינוס 1 בדיוק של אלפית, סינוס 1 אני כותב שזה בערך, כי זה לא שווה, אבל זה בדיוק של אלפית. זה 1 פחות שישית ועוד 1 חלקי 120. ברגע שאני מוצא איבר שהוא קטן מאלפית, ו-7 עצרת זה 5,040. 1 חלקי, לא, 1 חלקי 5 עצרת זה 1 חלקי 120. זה לא קטן מאלפית. זה 1 חלקי 5,040, שזה קטן, אז עד אליו, לא כולל אותו. אתה יכול להשאיר את זה עם העצרת, אוקיי, אתם יכולים להשאיר את התשובה? מבחינתי, שקט, שקט. מבחינתי אתם יכולים להשאיר את התשובה כ-1 חלקי 1 עצרת פחות 1 חלקי 3 עצרת ועוד 1 חלקי 5 עצרת, עם העצרת, להשאיר את זה ככה. תרגום
בסדר? אין לי בעיה. עוד פעם, אני אחזור. אפשר להשאיר את התוצאה כ-1 חלקי 1 עצרת, פחות 1 חלקי 3 עצרת, ועוד 1 חלקי 5 עצרת. לא צריך לתרגם לי כמה זה, ולא צריך לחבר אותם ולא כלום. להשאיר את זה ככה, בסדר. כן. אני צריך לשים את זה בערך מוחלט, אתה חשוב? למה בערך מוחלט? לא, לא, מה בערך מוחלט? לא, זה, זה התוצאה. לא, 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 זה התוצאה. עם הפחות ועוד, פחות ועוד. אוקיי, בואו ניקח דוגמה נוספת. התחום התכנסות מעניין אותנו, נשאלה פה שאלה חשובה, האם תחום ההתכנסות מעניין אותנו? מעניין אותנו רק בעניין של האם אתה יכול בכלל להציב כאן את ה-1 במקום ה-X. עכשיו, תחום ההתכנסות של סינוס X הוא כל X, ולכן אתה יכול להציב 1. אם אני אתן לך למשל, הנה שאלה יש כאן, לפתח את לן, להשתמש בפיתוח מקלורן של הפונקציה fx שווה ללן של 1 ועוד x, כדי לחשב את לן 2. בדיוק של, תכף אני אגיד לך, אז הנה אני כותב את השאלה. איזה מספר? שאלה 3 אני חושב, רגע, נבדוק, כן 3. שאלה 3. השתמש בפיתוח מקלורן, השתמש בפיתוח מקלורן, בדרך כלל לא זה מה שכתוב לכם, אלא כתוב לכם א', פתח את הטור של זה וזה, ובב', העזר, או אפילו לא כתוב לכם העזר ב', אלא אומרים לכם לחשב, אפילו לא אגיד לך לפי סעיף א', ברור שלפי סעיף א', חשב קירוב של לן 2 למשל, אבל כאן השתמש בפיתוח מקלורן של לן של 1 ועוד x, כדי למצוא קירוב של לן 2 בדיוק של, כאן כתוב בדיוק של 0.2. חמישית. בדיוק של חמישית. עכשיו, תראו, אם אני רוצה לן 2, לן 2 זה אומר להציב x שווה כמה? x שווה 1. השאלה היא האם x שווה 1 בכלל נמצא בתחום ההתכנסות של לן של 1 ועוד x. תחום ההתכנסות של הטור של לן של 1 ועוד x, לן של 1 ועוד x, זה, מה הנוסחה? זה סיגמה x, n רץ מ-0 עד אינסוף, נכון? כמה? מה הנוסחה? לא, זה דף נוסחאות. לא. הנה, בספר יש דף נוסחאות, בסוף. מינוס 1 בחזקת n. אוקיי. עכשיו, תחום ההתכנסות, x גדול ממינוס 1, קטן או שווה 1. זה תחום ההתכנסות. עכשיו, אנחנו רוצים להציב פה x שווה 1. זה כאילו fx. אנחנו מדברים על f ב-1. f ב-1 זה בסדר, זה נמצא בתוך תחום ההתכנסות. אם הייתי מדבר על f ב-2, בעיה, זה לא בתוך תחום ההתכנסות. אבל אני מדבר על f ב-1. זה לא 1 ועוד x? ה-x, כן, ה-fx שווה ללן של 1 ועוד x, כן. כי ה-x שווה ל-1, כדי לקבל את לן 2, אני מציב x שווה 1. זה כאילו fx שווה ללן של 1 ועוד x, אז אנחנו מדברים על f ב-1. ביקשתי את לן 2. לן 2 זה להציב x שווה 1. אז זה בתוך תחום ההתכנסות. רק בתוך תחום ההתכנסות אתם יכולים להציב. אז זה בסדר. אז f ב-1 זה לן של 2. מה? כן, 1 ועוד x. סליחה. לא הבנתי. למה? מה השאלה? לא הבנתי. זה נוסחה של לן של 1 ועוד x. זה ככה פיתחנו את זה. זה לקח זמן עד שפיתחנו את זה, אבל זה מה שיצא, לן של 1 ועוד x. אז כשמציבים x שווה ל-1, מקבלים את לן 2. כן, כשמציבים בלן של 1 ועוד x, x שווה 1, מקבלים את לן 2.
x שווה 1 זה בתוך תחום ההתכנסות, אז בסדר. זה שווה לסיגמה של מינוס 1 בחזקת n כפול 1 בחזקת n ועוד 1, לחלק ל-n ועוד 1. n רץ מ-0 עד אינסוף, שזה מה? בואו תפתחו רגע, תראו, אתם, אני רוצה שאתם תגיעו לתוצאה. אבל יש לנו פיתוח של לאן של 1 ועוד x, לא לאן של x. אז מה לעשות? אם אפשר לפתח את לאן x גם כן, אבל לא סביב 0, לא טור מקלורן, לא סביב 0, אלא סביב 1 למשל. כי סביב 0 יש בעיה, כי משמאל ל-0 לאן של x לא מוגדר. בסדר? אז מפתחים את לאן של 1 ועוד x סביב 0, כן? מה? לא, לאן של 3 אתה צריך בעצם להציב x שווה ל-2, אז זה לא בית... אז לא לפי זה, לא לפי ה... לא לפי זה, כי תחום ההתכנסות לא... לא טוב. הצבת x שווה ל-1 בזה שבאת לנו x שווה 1, כן. כן. מה? זה כולל את ה-0.2 או לא? תכף נראה. לא, לא כולל, לא כולל את ה... מה, יצא לך 0.2 האחרון? גם אם יצא לכם 0.2 בדיוק, אז לא צריך אותו גם כן. לא נורא, לא נורא. הוספת אז לא נורא, זה בסדר. זה יותר מדויק. רגע, רגע, אז בואו נראה. אז יוצא ככה, כשאין שווה ל-0, זה 1 חלקי 1. פחות חצי ועוד שליש. פחות רבע ועוד חמישית. לא צריך אפילו את החמישית. לא צריך אפילו אותו. עד שמגיעים לאיבר שהוא קטן מהדיוק או בדיוק כמו הדיוק, וגם אז לא צריך אותו. וגם אז לא צריך אותו. כי החמישית הזה מעביר אותי מצד אחר, הצד השני של הגבול. זאת אומרת שהחמישית עצמו הוא יותר מאשר המרחק. זאת אומרת, לא, לא, זה לא טעות לכתוב גם אותו. אז נתת משהו יותר מדויק. זה עדיין בסדר. אבל עד לפה, הסכום הזה, זה לאן 2 בדיוק של חמישית. לא צריך את החמישית. לא צריך את החמישית עצמו. אוקיי. זה ברור, אני חושב שלגבי טורים מתחלפים זה מאוד פשוט, לא צריך כאן להרחיב יותר. שקט, שקט. אם יש שאלות, כן. אז אנחנו עוברים לנושא, שקט, מה קורה? אוקיי. מה קורה היום? נו? שקט. טוב, סיימנו סוף סוף את הנושא של טורי טיילור, ובעצם את טורי חזקות בכלל, ובעצם טורים בכלל. אז אוקיי. אז אנחנו עוברים לנושא חדש, פונקציות במספר משתנים כאשר... בעיקר אנחנו נתרכז בפונקציות בשני משתנים. כאשר אנחנו בעצם סופרים את מספר המשתנים החופשיים. כן? אני תכף אסביר על מה מדובר. אני רוצה למחוק ראיות לגבי טורים. נראה כבר, פרק
כן, מדלגים על פרק 6. לא, לא, זה רק התלמידי אינפי לומדים אותו. אתם מקבלים משהו אחר. בסדר. אבל אתם מקבלים, האמת, התוספת שאתם מקבלים לעומת מה שהם לומדים, זה, אתם מקבלים משהו שהוא בונוס, כאילו, מה זה בונוס? מתנה. שוות דיפרנציאליות, שזה ממש שאלות מתנה, זה לא... אז... אוקיי. בסדר. פונקציות במספר משתנים. למה הכוונה? נו, די. עד עכשיו עסקנו בפונקציות במשתנה חופשי אחד, שזה היה פונקציות y שווה fx. זה פונקציות במשתנה חופשי אחד. ה-x זה המשתנה החופשי, וה-y זה הערכים של הפונקציה. כן? זה מה שהיה לנו עד לכאן. עד לכאן, ותיארנו את הפונקציות האלו בעזרת התיאור הגיאומטרי של הפונקציות האלו, זה היה בעזרת גרף, בעזרת מערכת צירים שציר אחד זה היה ציר ה-X, ציר המשתנה החופשי, והציר השני זה היה ה-Y, הציר שבעצם של הערכים של הפונקציה, ובעצם כדי לתאר את הפונקציה אנחנו חיפשנו את כל הנקודות X, Y, אולי אפשר קודם כל לעשות מין טבלה כזאת ולקחת אינסוף ערכים של X ואינסוף ערכים של Y המתאימים להם, ובעצם חיברנו את כל הנקודות האלו על ידי קו, מה שנתן לנו את הגרף של הפונקציה. זה כל הנקודות X, Y או X, F, X על הפונקציה, יצרו לנו גרף כזה של איזשהו קו, שזה גרף הפונקציה. זה לגבי פונקציה במשתנה אחד. עכשיו אנחנו נעבוד על פונקציות בשני משתנים. פונקציות בשני משתנים, זה נראה ככה, יהיה לנו Z, במקום, יהיה לנו Z שווה לפונקציה של שני משתנים אחרים, X ו-Y. עכשיו, בדרך כלל אנחנו נסמן ב-X ו-Y את המשתנים החופשיים, ו-Z זה יהיה הערכים של הפונקציה. Z שווה ל-FXY. למשל, למשל, Z שווה ל-2X פלוס 3Y. דוגמה לפונקציה בשני משתנים חופשיים. אם אני מציב X שווה ל... בואו תגידו לי כמה זה Z שמתאים לנקודה, ל-X שווה 1, Y שווה 2. x שווה 1 זה 2, פלוס 3 כפול 2, שזה 6, יוצא 8. זאת אומרת שאם x שווה, זאת אומרת שאם x שווה ל-1, בואו נעשה מטבלה כזו, ובהתאם לזה, כאילו, מה יוצא ה-z? אז אם x שווה ל-1, y שווה 2, מקבלים z שווה 8. אם נציב... כן. כן, זה תלת מימדי, תכף אנחנו נראה לגבי מימדים, אבל כרגע יש לנו שני משתנים חופשיים, אנחנו מציבים בשני המשתנים החופשיים שני מספרים, אנחנו נקבל את הערך בשלישי. אוקיי, למשל Z, אם אני אציב במינוס 1 ציק 3, זאת אומרת, אני מציב X שווה מינוס 1, Y שווה 3, מה נקבל ב-Z? מינוס 2 ועוד 9, זה יוצא 7. ובעצם גם כאן ייווצרו לנו אין סוף שלשות. ייווצרו לנו אין סוף שלשות של X, Y ו-Z. אין סוף שלשות כאלו, שגם אותם אנחנו נוכל לציין באיזושהי צורה גיאומטרית, ולקבל מעין גרף. איזה גרף זה יהיה, איך זה ייראה הגרף הזה? אז כדי לתאר פונקציה בשני משתנים חופשיים, אנחנו צריכים מערכת של שלושה צירים. ציר, וזה בעיה שאני מצייר את זה כרגע מישורי, אבל בתכלס זה לא מישורי, זה באמת עם שלושה מימדים.
אז תצטרכו להשתמש קצת בדמיון. אבל אני ארגיע אתכם שאנחנו, אתם תצטרכו, אנחנו נעבוד עם זה בעיקר אלגברית, לא תצטרכו כל כך את הדמיון בשביל לעבוד, אנחנו נלמד את הטכניקות, אתם לא תצטרכו את הדמיון כל כך בשביל לעבוד, אבל קצת, קצת דמיון, כן. אז ככה, יהיה לנו כאן שלושה צירים בעצם, אני יכול לצייר את זה בשתי שיטות, או לצייר את זה ככה, יש לנו X, Y וציר ה-Z, הוא מאונח לשניהם, אז הוא בעצם יוצא מהלוח ככה, ואני לא מצייר אותו, אני רק שם את הטוש כדי להבהיר שזה ציר ה-Z, הוא יוצא ככה מהלוח אנכית, והוא נכנס ל... הוא יוצא שם החוצה, אנכית, זה בעצם ככה זה נראה. עכשיו, זה קצת בעייתי לעבוד בצורה כזאת שאני... אבל לפעמים אני אעדיף ככה לתאר את זה. יש לנו את המישור, כאילו, המישור שמורכב מהצירים X ו-Y, וציר ה-Z אנכי להם, כן? או עושים את זה ככה, מציירים ציר X, ציר Y וציר Z. לא, לפעמים ככה, לפעמים ככה. ציר X, ציר Y, ציר Z. עשיתי אותו קצת עקום, אבל... ציר Z, כן? עכשיו, את הנקודה למשל, אם אני רוצה את הנקודה 1.2.3, כן, ה-Y קצת, אתם רגילים אולי ל-Y, שה-Y יהיה, אפשר ככה, אתם יודעים מה, נעשה את זה X, Y ו-Z, אוקיי, בסדר, X, Y ו-Z. למה? לא. אז זה תמיד, זה הלמעלה, בסדר? אבל ה-X, Y ו-Z, בסדר, הכי טוב, X, Y ו-Z, בסדר? טוב. עכשיו מה, נניח שאני רוצה את הנקודה 1.2.3. איך אני מקבל אותה? זה בעצם, תלכו 1 עם ה-X, נלך 1 פה עם ה-X, 2 עם ה-Y, אני, כן? עכשיו יש לי כאן בעצם, על המישור XY, יש לנו את הנקודה 1.2 בגובה 0. זה 1, 2, 0. עכשיו, כדי לקבל את 1, 2, 3, צריך לעלות מהמישור XY, לעלות גובה 3. כן? גובה 3, ומקבלים את 1, 2, 3, זה בעצם כאן ל-1, 2, 3, ויש לנו פה מעין כזה... זאת הנקודה פה, שנמצאת מעל... הנקודה הזאת בגובה 3. כן? אני לא יכול לצייר את זה, זה לא, זה נמצא, זה איך בעצם מגיעים. תארו לעצמכם שזה ציר ה-X. החיבור פה בין הקיר לרצפה זה ציר ה-X, זה ציר Y, כן? וזה ציר Z. כן? ציר X, ציר Y וציר Z. בשביל להגיע לנקודה 1, 2, 3, אני הולך 1 עם ה-X, 2 עם ה-Y, ו-1, 2, 3 עם ה-Z, מגיע נניח לפה, זה הנקודה 1, 2, 3. אוקיי? אתה מצייר גם אותי? אני... איך? כן. מה? שלוש בזה. שלוש, הגובה שלה מהרצפה, שביא על הרצפה בתור המישור XY, מהרצפה בגובה שלוש. הכי טוב, הכי טוב זה קודם למצוא את הנקודה... הכי טוב זה קודם למצוא את הנקודה 1, 2, 0. את הנקודה רק מבחינת XY, 1 ו-2,
הנקודה 1-2-0 נמצאת על הרצפה. 1 מבחינת ה-X, 2 מבחינת ה-Y, 0 מבחינת ה-Z. עכשיו מפה תעלי 3 יחידות. קיבלת את 1, 2, 3. בסדר? בציור זה נראה... לא, זה לא באחד, לא. אז זה נראה לך כאילו בגובה אחד, כי זה ציור. אני מצייר את זה, זה תלת מימד, ואני מצייר את זה על המישור, זה נראה אולי, נראה לך בגובה אחד. זה לא בגובה אחד, זה בגובה שלוש. זה מוטה ככה, כי אם אני אשים אותו ככה, את לא תראי כלום. איך תראי קו אם אני אשים אותו ככה? בסדר, לא תראי כלום. אני מטה את זה ככה, כדי שתוכלי לראות את זה. בסדר? אני לא... זה לא שיעור ציור. בגלל זה אמרתי, צריך דמיון גם כן. צריך גם דמיון. לא, אתם לא צריכים לדעת לצייר. אוקיי. עכשיו, דבר ראשון שנדבר עליו, אולי עוד דוגמה אחת ככה של פונקציה. בואו נסתכל למשל, דרך אחרת לכתוב, זה במקום לכתוב z שווה, במקום לכתוב את הפונקציה כ-z שווה לפונקציה של x ו-y, לפעמים כותבים fxy שווה למשל x בריבוע ועוד y בריבוע. זה גם דרך לכתוב פונקציה בשני משתנים. כאשר fx שקט, כאשר fxy זה בעצם ה-z. בסדר? אז עכשיו אני יכול, יותר קל הרבה פעמים לכתוב את זה ככה, כי עכשיו אני יכול להגיד לכם כמה זה f במינוס 2, 3, למשל, כמה זה f במינוס 2, 3? זה 4 ועוד 9, שזה 13, למשל. בסדר? עכשיו, איך נראה הגרף בעצם של פונקציה כזאת? איך נראה הגרף? עכשיו, מעל כל, אולי כאן יהיה לי יותר קל לתאר את זה בצורה איך שכתבתי קודם. זה ציר ה-X, זה ציר ה-Y וציר ה-Z מאונח. עכשיו אני לא מצייר את ציר ה-Z כי הוא מאונח ללוח. עכשיו פה, מעל כל נקודה, למשל מעל הנקודה מינוס 2, 3, זאת הנקודה מינוס 2, סליחה, 3. זאת בעצם הנקודה מינוס 2, 3, 0, כן? מעל הנקודה מינוס 2, 3, 0, תושחר בעצם נקודה בגובה 13. נניח שזה גובה 13, פה, כן? גובה שלילי זה יהיה בחוץ, בסדר? כי הציר הזה עכשיו הוא לא גובה ככה, אלא מאונח. מעל... מעל, אני קורא לזה מעל, מעל הנקודה הזאת, בסדר? תחשבו שמעל זה שם, מתחת זה שם, בסדר? אוקיי, ברור. אז מעל הנקודה הזאת, בגובה 13, תושחר נקודה. מעל נקודה אחרת, תושחר נקודה בגובה אחר. יכול להיות פה. מעל נקודה פה, תושחר נקודה אחרת. בסך הכל, מה שאנחנו נקבל, בסך הכל מה שאנחנו נקבל זה לא קו, אלא אנחנו נקבל משטח בגבעים שונים מעל הלוח או חלק, אם התוצאה היא שלילית, המשטח הזה ייכנס בתוך הלוח אל הצד השני. אבל זה יהיה משטח דו-מימדי. זה יצא משטח דו-מימדי, אבל בגבעים שונים. זה כמו למשל, אם אתם מסתכלים על תבליט של העולם, אבל בצורה מישורית, במובן, לא ככדור, אלא בגבעים שונים, איזשהו תבליט של העולם. יש למשל הר שהוא בגובה 9,000 מטר, יימצא פה הגובה שלו, ויהיו עמקים, אבל זה לא קו, זה לא קו, אלא משטח בגבעים שונים. כי מעל נקודה מסוימת הגובה יכול להיות 1,000, מעל נקודה אחרת הגובה יכול להיות 700 או מינוס 200, כן? בסדר? משטח. אז הגרף
הגרף של הפונקציה z שווה fxy הוא או נקרא שקט נקרא משטח נקרא משטח כן הגרף הזה נקרא משטח כאשר בעצם אם אנחנו עושים זה בעצם כל האינסוף נקודות שהוא מורכב מאינסוף הנקודות שמורכב מאינסוף הנקודות x y fxy זאת אומרת שיעור ה-x זה איזשהו x יש איזשהו שיעור y ושיעור ה-z זה ה-z שמתאים לאותם xy זה יוצר לנו משטח עכשיו לצייר משטח זה ממש בלתי אפשרי אבל לפעמים אתם יכולים למשל כדי להבין איך המשטח הזה נראה לגבי פונקציה מסוימת מה שאנחנו משתמשים כן כדי להבין איך המשטח הזה נראה לגבי פונקציה מסוימת יש לנו פונקציה ואני רוצה בעצם להבין לגבי הפונקציה הזאת איך המשטח נראה עכשיו לגבי פונקציות במשתנה אחד אז היה לנו כל מיני פרבולה וכל מיני זה קו זה קל מאוד לצייר אבל משטח זה מאוד קשה לצייר מאוד קשה לסרטט אבל מה שאפשר להבין איך המשטח נראה בערך זה כמו שבצבא קיבלתם מי שהיה במקום שהיה צריך מפה טופוגרפית לא תאצה אלא מפה טופוגרפית כן עם כל מיני קווי גובה מפה עם קווי גובה למשל משהו כזה נניח 100, 110, 120, 130, ככה. בעצם מפה של קווי גובה, כן? שהמפה הזאת בעצם, אתם יכולים להבין, לפי המפה הזאת בערך כשאתם תגיעו לשטח, איך זה ייראה? זאת אומרת, אתם מבינים מפה שיש לכם פה איזושהי גבעה, שהגובה שלה הוא בערך 130 מטר. אתם יכולים להבין, שקט. אתם יכולים להבין שמפה לפה יש לנו עלייה, אבל יחסית לא כל כך תלולה, לא כמו העלייה שמפה לפה, כי אני מפה לפה צריך לעלות מ-100 עד 110, מהר מאוד לעומת מפה עד לפה שזה לוקח יותר לאט להגיע מ-100 ועד 110. כן. כן. נ"צ שנותנים, זה... לא, זה לא נ"צ, לא מדבר... רגע, תעזוב רגע, אתה... אוקיי, נ"צ, אוקיי. בעצם אתה יודע מה? מה שאתה מדבר, נ"צ, או המיקום ב... על המפה, זה הנקודה מבחינת ה-XY. אוקיי, זה ה-XY, אבל ה-Z, אוקיי, בסדר. יש לנו את ה... אם זה המפה, יש לנו את ה-XY. אני מסתכל רק על ה... במפה שאני מסתכל, אני רואה רק את ה-X וה-Y. רק את ה-XY. אבל מה שמעניין אותי זה גם ה-Z, מה הגובה בכל נקודה? מה ה-Z? אז בעיקרון, תחשבו... מבחינה, כאילו, הכי טוב אם היה, זה שיהיה בכל נקודה את הגובה, את הגובה, הגובה, אבל אי אפשר לשים בכל נקודה את הגובה, כן? אז משתמשים, שקט, נו, משתמשים בקווי גובה, זאת אומרת, מה עושים? לוקחים מין סכין ענקית כזו בגובה 100 מטר, וחותכים את כל המשטח בגובה 100 מטר, מסתכלים בעצם על, ומה הקו שייצא?
זאת אומרת, מסתכלים מהם כל הנקודות בשטח שאנחנו מחפשים, שהם בגובה 100 מטר, ומחברים אותם בקו. או מסמנים אותם. ואז זה בעצם יוצר לנו איזשהו קו, שזה קו גובה 100 מטר. אני מחפש עכשיו את כל הנקודות בגובה 110 מטר, מסמן אותם, וזה יוצר לנו קו גובה 110. אלו הם קווי הגובה. עכשיו, לפי הצורות של קווי הגובה, אפשר להבין איך המשטח נראה. אפשר להבין איך המשטח נראה, לפי קווי הגובה. אותו דבר אנחנו נעשה לגבי פונקציה. בואו נראה, למשל, אז מה שאני אדבר עליו כרגע, זה על קווי גובה ושקט. חבר'ה, יותר מדי רעש. הרעש זה בגלל שהיום אנשים ג'וקים, לא יודעים מה... לא, זה אלו מהסיירות שעכשיו מעבירים חוויות, איך היה ב... אני יודע איפה. אוקיי, ועקומות שוות ערך. קווי גובה ועקומות שוות ערך, זה הנושא... הכל יהיה בשקט. זה שקט, נו. זה נושא קשה, ואני רוצה, וצריך הקשבה. ושקט. טוב, קווי גובה ועקומות שוות ערך. אז קווי גובה זה מה שאני... נתתי פה, מה שאמרתי פה. עכשיו, עקומות שוות ערך זה בעצם דומה מאוד. אם אני מסתכל, קו גובה 100 על המשטח, זה בעצם הקו שנוצר אם אני בעצם מסמן את כל הנקודות על המשטח בגובה 100, אני מקבל את קו גובה 100. כן? קחו, אני נותן לכם פרויקט. בכל המכללה, לכו ותצבעו בלבן את כל הנקודות שהן בגובה 350. אני לא יודע כמה הגובה כאן בערך. אז ייווצר לכם איזשהו קו. בגלל שאנחנו נמצאים על משטח שהוא רציף, אז ייווצר קו שהוא מחובר. איכשהו? ייווצר קו. זה יהיה קו הגובה 350. מה זה עקומה שוות ערך שמתאימה לקו הגובה 350, או במקרה הזה קו הגובה 100. העקומת שוות ערך זה בעצם לקחת את הקו גובה 100, שהוא נמצא בגובה 100, ולהסתכל על ההיטל שלו על המישור XY, זאת אומרת על הרצפה. לקחת אותו ולהוריד אותו על הרצפה. בעצם כשאנחנו מסרטטים את המפה הזאת, אנחנו מסרטטים את עקומות שוות הערך, כי אנחנו מסרטטים את זה לא באמת בגובה, אלא אנחנו מסרטטים אותו על הרצפה, על המישור XY, מה שנקרא. אז עקומת שוות הערך זה בעצם כל הנקודות XY שנמצאות, בוא נגיד, אם יש לי את קו הגובה K, קו הגובה K זה X, כל הנקודות XY K, שה-Z שווה ל-K. זאת אומרת, כל הנקודות שבהן Z שווה ל-K, XY, K. לעומת זאת, העקומה שוות הערך שמתאימה לקו הגובה K, זה בעצם יהיו כל הנקודות האלו, רק לקחת את XY 0. זאת אומרת, לקחת את כל האלו עם Z שווה ל-0, זה בעצם העקומה שוות הערך 0. זה לקחת את הקו הגובה 50 למשל, להפיל אותו לרצפה. זה בעצם, זה ההיטל על המישור. ההיטל שלו על המישור. זה בעצם מה שאתם רואים במפה. הרי המפה היא לא בגבעים שונים, זה לא תבלית. יש לפעמים, לוקחים תבלית. בתבלית זה קווי גובה. על המפה זה לא באמת קווי גובה, זה עקומות שוות ערך. כי זה על המישור אתם רואים את זה. אתם לא רואים את זה באמת בגובה. זה לא, אנחנו, האמת, האמת שאנחנו לא באמת,
אנחנו נדבר קווי גובה ועקומות שוות ערך בבת אחת, כי זה בעצם אותו דבר, אז, לפעמים אני אגיד קו גובה ואני אתכוון לעקומות שוות ערך, ואנחנו כל הזמן בעצם משתמשים בעקומות שוות ערך, למרות שאני אומר קו גובה, אנחנו לא באמת מסרטטים את זה בגובה, אלא אנחנו מסרטטים את זה על הלוח או על הדף בגובה אפס, אז זה לא... אתה מתכוון לקו ערך, אתה מתכוון לקו... עקומה שוות ערך. זה עקומה, כן, זה עקומה, למה קוראים לזה עקומה שוות ערך? זה עקומה של כל הנקודות שה-Z שלהם הוא שווה ערך, הוא אותו Z. למשל, בואו ניתן דוגמה לפונקציה אם אני אמצא את ה... בתכלס אנחנו לא מתפרעים פה יותר מדי, מכיוון שאתם לא כל כך יודעים מיליון פונקציות או מיליון צורות מישוריות שאתם תוכלו לעבוד איתם, אז בסך הכל אנחנו נעבוד כאן על שלוש צורות בסך הכל אפשריות, ואני אתן דוגמה, קחו למשל את הפונקציה הזאת, ואני, מה שאני מבקש מכן זה סרטט את עקומות שוות הערך של פונקציה זו, בוא נגיד הפרד בין גובה, בין Z חיובי, הפרד בין שלושה מקרים, Z גדול מ-0, Z שווה 0 ו-Z שלילי. ובעצם אני מנסה לראות איך נראה המשטח של הפונקציה הזאת בעזרת קווי הגובה. בעזרת קווי הגובה או קומות שוות הערך זה לא עקרוני, זה אותו דבר, אותו דבר בתכלית. עכשיו, אם Z שווה ל-K כלשהו, אני אסמן Z שווה K, בסדר? K קבוע. אם ה-Z קבוע והוא K, וה-K הזה הוא שלילי. לא, זה כאילו יכול להשתנות, וכשאני אומר K, אז זה כאילו תקעתי אותו בגובה מסוים, בסדר? אז נניח ש-Z שווה ל-K שלילי, בסדר? לאיזשהו גובה, אבל שלילי. אז בעצם אנחנו מחפשים את כל ה-XY, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה ל-K, כאשר ה-K הוא שלילי. יש x ו-y כאלו? לא הגיוני. אין x ו-y שיתנו לי x בריבוע ועוד y בריבוע ייתנו לי k שלילי. זאת אומרת שבגובה שלילי אין כלום. אין כלום. כל המשטח נמצא מעל המישור x-y. פה זה אין x ו-y כאלו. ולכן אין x ו-y כאלו. אז מה אפשר להגיד שאין עקומות, אין עקומות. שוות ערך המתאימות לערך שלילי. בסדר? אוקיי, עכשיו אם K שווה ל-0, עבור K שווה 0, בעצם אנחנו מקבלים X, אנחנו מחפשים את ה-X ו-Y, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 0. יש רק נקודה אחת כזו, שניהם 0. אז רק נקודה אחת כזו, לכן x שווה 0 ו-y שווה 0, זאת אומרת אנחנו מקבלים נקודה אחת בלבד, זה 0, 0, וה-k שלנו הוא 0, אז בעצם, אתם יודעים מה, קומה שוות ערך אני יכול לכתוב 0, אוקיי, 0, 0, 0, בסדר, ה-z הוא גם 0, אז 0, 0, 0, זאת אומרת, יש רק נקודה אחת שהיא בגובה 0, וזאת הנקודה הזאת, זה x, זה y, זה z. הנקודה היא זאת, ראשית הצירים. זאת הנקודה היחידה על המשטח שהגובה שלה אפס. אתה יודע, אם זה נקודה, זה המשטח? לא, בגובה הזה יש רק נקודה אחת. זה יצא, העקומה יצא רק עם נקודה אחת. העקומה שוות הערך כאן זה נקודה אחת או קו הגובה, זה לא יוצא קו גובה, אלא רק נקודה אחת. מה לעשות? פה יש רק נקודה אחת. עכשיו, מה קורה אם K הוא חיובי? אם K הוא חיובי... אין סוף, כן, אבל אם K הוא חיובי,
עבור k חיובי, אנחנו מקבלים x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-k, כשה-k הוא חיובי. איך נראה הצורה המישורית של כל ה-x ו-y עבור k חיובי קבוע? k חיובי קבוע, למשל 4. x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-4, איך זה נראה במישור? הצורה המישורית של x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 4. איך זה נראה? איך זה נראה? הצורה המישורית הזאת, x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 4. וואלה, כולם היו צריכים להגיע להרחבה. אני עשיתי על זה הרחבה, על הנושא הזה. אמרתי לכם להגיע. טוב, זה, אני אגיד לכם, זה מעגל. x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-4 ריבוע. זה מעגל קנוני, זה נקרא? מעגל קנוני זה אומר מעגל שהמרכז שלו ב-0-0. כן? כלומר, מרכזו ב-0-0. כן? בעל רדיוס R. בעל רדיוס R. זאת אומרת שזה מעגל קנוני, בעל רדיוס כמה? שורש K. שורש של K. זאת אומרת, בכל גובה יש לנו, בכל גובה, אם זה הגובה, הגובה הוא K, אנחנו נקבל פה מעגל, מעגל קנוני, שהרדיוס שלו שורש K. אבל אם אני מסתכל, דיברנו על, על ה... לא דיברנו על... זה קו גובה. אם אנחנו מדברים על העקומות שוות ערך, אז זה נראה ככה. על המישור XY, אנחנו נקבל פה מעגלים הולכים וגדלים, כאשר מדובר על הערך K, אם מדובר על, על העקומה שמתאימה לערך K, אז אנחנו מקבלים מעגל ברדיוס שורש K. הרדיוס של המעגל הוא שורש K והמרכז שלו ב-0-0. כן? זה ציר X, זה ציר Y. מה? עכשיו, אם אני מדבר על, בכלל על גבעים, זה, אני אלך ויעלה בגובה, אז המעגלים ילכו ויגדלו. כי ה-K יגדל, אז המעגלים ילכו ויגדלו, וכאן זה רק נקודה אחת. בסך הכל אנחנו נקבל מין... מין קוס כזו ש... בכל גובה זה מעגל אינסופי. כן? זה מעגל ככה אינסופי. כן? קערה אבל אינסופית, שבכל גובה, אם אתם תחתכו את הקערה, תקבלו בדיוק מעגל. אין עוד, אין אף צורה, כאילו אין, בסופו של דבר אתה רוצה להגיד שעוד איקס, ריבוע ועוד וואי ולבוא עם איזשהו ערכים, הם לא חייבים להיות שווים. כן. צריך להיות גדול. זה תמיד מעגל. למה לא כל... למה הלכתי רק על K חיובי? אתה הולך רק על קנוני, כי זה חייב להיות... לא, K... X בריבוע ועוד Y בריבוע... בוא נגיד ככה. לגבי מעגל. או... קצת גיאומטריה... אני רואה שגיאומטריה של המישור, יש כאן קצת בעיה, אז אני עושה עכשיו קצת מבוא קטן לגיאומטריה... אנליטית. מה שאתם צריכים להכיר זה שלוש צורות, האמת ארבע, אבל אחת אני מעריך שאתם מכירים זה פרבולה. אני אתחיל ממנה. פרבולה. אתם מכירים את הפרבולה כ... y שווה ל-ax בריבוע פלוס bx פלוס c. אתם מכירים מה זה אומר שהפרבולה צוחקת? מכירים מה זה פרבולה מרחפת וכולי. מכירים את זה. אותו דבר זה יכול להיות גם, אין שום בעיה אם זה x שווה ל-ay בריבוע פלוס by פלוס c. זאת אומרת, רק שזה יהיה פרבולה ככה, זה x וזה y. אז זאת פרבולה כזאת, או היא יכולה להיות בוכה, זאת פרבולה שהיא תהיה ככה, ככה או ככה, תלוי מי,
כאילו בוכה זה צוחקת, ובוכה זה יהיה ככה. תלוי ב-A. בסדר? לא, זה פרבולה, זה עדיין פרבולה. לא, לא, זה לא היפרבולה, זאת פרבולה. אוקיי? זה פרבולה של X כפונקציה של Y. רגע, לא אמרתי לגבי היפרבולה, לא היפרבולה, זה לא היפרבולה. אבל רגע, שנייה, אז אמרנו, פרבולה זה משהו כזה. נעבור למעגל. זה מה שאתם צריכים להכיר. פרבולה, מעגל, אליפסה והיפרבולה. אני תכף, אני אעבור על ארבעתם. אף אחד לא... לא, יש כאלה שלמדו את זה בתרגול של, או בשיעור הראשון, של חדווה אחד. או אינפי אחד. אבל יש טעם לזה רק עכשיו. לא היה טעם לזה בחדווה אחד. אז הנה, עכשיו אני... אז עכשיו אני אומר לכם לגבי זה. אז מעגל. מעגל. אז מעגל... בוא נגיד ככה, מעגל ברדיוס R סביב הנקודה AB, כן? זאת אומרת, מעגל שהמרכז שלה בנקודה AB והרדיוס שלה R, המשוואה שלה היא X פחות A בריבוע פלוס Y פחות B בריבוע שווה ל-R בריבוע. זה מעגל שהרדיוס שלו R ומרכז המעגל בנקודה AB. למשל, X ועוד 2 בריבוע פלוס Y בריבוע שווה 5, זה מעגל שהמרכז שלו בנקודה מינוס 2, 0, כן? זה מעגל שמרכזו במינוס 2, 0. ורדיוסו? שורש 5. אוקיי. אני אבקש מכם לעבור על חלק מפרק 2 בספר. אני אגיד לכם איזה תרגילים לעבור עליהם ותראו מה אתם צריכים לדעת. ממש חלק קטן מפרק 2. אל תתעמקו יותר מדי בפרק הזה, זה יותר מדי. אבל... טוב, אז ככה, זה לגבי מעגל ברדיוס R, אז מעגל עם המרכז שלו ב-0,0 זה נקרא מעגל קנוני, כן? מעגל שמרכזו ב-0,0 נקרא מעגל קנוני, אוקיי? הלאה, אליפסה. אליפסה. טוב. אוקיי, אליפסה. קודם כל, המשוואה של אליפסה, אולי אנחנו... אנחנו בעיקר נדבר אליפסה, יספיק אם אתם תדעו לגבי אליפסה קנונית, אליפסה שהמרכז שלה בראשית הצירים, שזה אליפסה קנונית, המשוואה שלה זה x בריבוע לחלק ל-a בריבוע פלוס y בריבוע חלקי b בריבוע שווה ל-1. זה משוואה של אליפסה קנונית. המרכז שלה ב-0,0, ומה זה ה-A וה-B? ה-A וה-B בעצם זה נקודות החיתוך בעצם עם ראשית עם הצירים, סליחה. זה בנקודה A פסיק 0, פה זה מינוס A פסיק 0, פה זה 0 פסיק B ו-0 פסיק מינוס B. בסדר? זה אליפסה קנונית. איך, זה המרכז שלה נמצא
של האליפסה נמצא ב-0,0. אם המרכז של האליפסה הוא לא ב-0,0, אז זה לא קנוני, כן? אבל זה ייראה דומה מאוד למעגל. זה נניח שהמרכז שלה בנקודה CD. אז זה יהיה x מינוס c בריבוע לחלק ל-a בריבוע, פלוס y מינוס d בריבוע לחלק ל-b בריבוע שווה 1. זה אליפסה שמרכזה ב-cd, ופשוט היא נראית ככה. היא נראית, נניח שזה cd, זה cd, פשוט הנקודה הזאת תהיה c פלוס c פלוס a פסיק d, הנקודה הזאת תהיה c פחות a פסיק d, גם כאילו המרחק מפה עד לפה יהיה a, והמרחק מפה עד לפה יהיה a, והמרחק מפה עד לפה זה יהיה b. כאן זה יהיה c פסיק d פלוס b ו c פסיק d מינוס b. אבל זה פשוט לקחת את האליפסה מפה ולהעתיק אותה לפה, שהמרכז שלה יהיה ב-CD. כן. מה המרחק יהיה? 2. לא, פעמיים b זה מלמטה עד למעלה. אבל אני לוקח מהאמצע. CD זה מרכז האליפסה. ו-A ו-B זה נקראים הציר הראשי והציר המשני של האליפסה, אבל לא משנה, כרגע זה המרחק מפה עד לפה זה B, ומפה עד לפה זה B, רק שפה זה פחות B ופה זה ועוד B, מבחינת ה-Y, ופה זה A לפה ו-A לפה, מבחינת ה-X, פחות A ועוד A. זה האליפסה. כן. איך יכול להיות שיש שם ערך למינוס A, וה-A בשווה היא בריבוע? אז מה? תציב כאן X שווה למינוס A, Y שווה 0. מינוס A בריבוע, זה A בריבוע, חלקי A בריבוע זה 1, זה הרי 0 יוצא 1. אז אין לך ערך, השאלה... מה זה אין לי ערך? כך למשל... הרי הוא בערך שלילי. כך למשל את ה... x בריבוע, חלקי 4 ועוד y בריבוע חלקי 9 שווה 1. זאת אליפסה שנראית כך. מפה, פה זה ב-2 פסיק 0, פה זה מינוס 2 פסיק 0, פה זה... מינוס 3 פסיק 0, סליחה, 0 פסיק מינוס 3, ופה זה שקט 0 פסיק 3. מין אליפסה כזאת מאורכת ככה, היא יותר ארוכה, אני לא סרטטתי את זה טוב, אבל זה אליפסה כזאת ככה. מינוס 2 פסיק 0, תוציא מינוס 2 פסיק 0, תראה שאתה מקבל 1. בסדר? אוקיי, זה לגבי אליפסה. עוד צורה חשובה. ולגביה אני לא גם, אני... נעזור רק קנונית, רק קנונית. היפרבולה, רבע, ארבע. אה? אתה תמיד יכול, נניח שיש לך פה שווה חמש. תחלק בחמש, זה יהיה אחד. כי אני רוצה לראות את הציר, את האורך של הציר הראשי והמשני. אז אתה מביא את זה לשווה אחד. תביא את זה לשווה 1. אם זה שווה 5, תחלק ב-5 את שני האגפים. לא, לא, טכנית. אתה עושה את זה שווה 1. אבל זה טכנית, זה רק טכנית. זה יכול להיות שווה 7. אתה תחלק את זה ב-7, ואז יהיה שווה 1. למה אני עושה את זה שווה 1? כדי... מה זה נקודת חיתוך עם ציר ה-X, למשל? זה להציב Y שווה 0. אז זה מתאפס. ואז אני אקבל כאן x בריבוע חלקי a בריבוע שווה 1, זאת אומרת ה-x הוא פלוס מינוס a. בשביל לקבל את הפלוס מינוס a, אם זה יהיה כאן שווה 2, אז, לא, אז אני פשוט אחלק ב-2, זה הכל. עכשיו, מה ההבדל בין היפרבולה לבין אליפסה, בעצם מבחינת המשוואה?
רק שכאן יהיה מינוס. אם זה פלוס, זה אליפסה. אם זה פחות, אז זה היפרבולה. אז עכשיו היפרבולה רק, אבל אנחנו נדבר רק על היפרבולה קנונית. כל מי שלמד ארבע יחידות במעלה, עבר דרך גיאומטריה אנליטית. לא למדתם גיאומטריה אנליטית? אז מה, רק ישר ו... טוב, אז הנה, זה כל מה שצריך, זה כל מה שצריך. ורק היפרבולה קנונית בלבד. בסדר? רק קנונית. אוקיי. היפרבולה קנונית, יש רק שני סוגים של כאלו. שני הסוגים הם אלו. x בריבוע חלקי a בריבוע פחות y בריבוע חלקי b בריבוע שווה 1. זאת היפרבולה אחת, סוג אחד של היפרבולה קנונית. סוג אחר זה אם זה y בריבוע חלקי b בריבוע פחות x בריבוע חלקי a בריבוע שווה 1. שניהם קנוניות, שניהם קנוניות. רק פעם אחת זה ה-y פחות ה-x, והפעם השנייה זה x פחות ה-y. במקרה הזה זה נראה ככה. במקרה הזה ככה זה נראה. ובמקרה הזה זה נראה ככה. פרבולה זה לא רק הצורה הזאת. בפרבולה יש תנאי שזה יהיה פרבולה. פרבולה, לא כל צורה כזאת זה פרבולה. פרבולה זה בעצם הצורה או המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שהמרחק שלהם, יש איזושהי נקודה קבועה וישר קבוע, המרחק של הנקודות האלו, 100 נקודה ו-100 ישר הוא אותו מרחק. אז זה פרבולה, זה לא, זה משהו, אתם יכולים לקרוא על זה גם כן. תקראו בספר קצת ככה על המושגים האלו, קצת תקבלו יותר מושג. כל מה שאני כותב כאן זה כל מה שאתם צריכים לדעת. רק איך לסרטט את זה, וזה רק ממש הקצה של... זה סימטרי, זה סימטרי. ומה פה ה-A וה-B? איפה המשקל של ה-A וה-B? אז רגע. פה הנקודת חיתוך עם ציר ה-Y, עם ציר ה-X, סליחה, זה בנקודה A פסיק 0, ופה זה מינוס A פסיק 0. עכשיו, איפה נכנס פה ה-B? ה-B נכנס בזה שהפרבולה הזאת, ההיפרבולה הזאת, סליחה, היא ממשיכה כאן, והסימפטוטה המשופעת, זה לא, עוד פעם, אתם לא, זה ההשערה, זה קטע ההשערתי, אבל יש כאן הסימפטוטה המשופעת של ההיפרבולה הזאת, זה הישר y שווה ל-b חלקי a כפול x, וגם פה y שווה למינוס b חלקי a כפול x, זה הסימפטוטה המשופעת פה, זה פשוט ממשיך עם הישר. זה הסימפטוטה המשופעת של ההיפרבולה, זה לא מתעגל ככה, זה הולך לכיוון הישר הזה. כנ"ל פה, גם פה, זה ילך עם אותם הסימפטוטות בדיוק, y שווה ל-b חלקי a כפול x, ו-y שווה למינוס b חלקי a כפול x, רק שפה זה יהיה מעל ומתחת לסימפטוטות, ופה זה יהיה... מה הנקודת חיתוך? זה יהיה ככה. מה הנקודת חיתוך עכשיו? פה הנקודת חיתוך זה 0 פסיק... תציב x שווה 0, תראה, זה 0 פסיק b, ו-0 פסיק מינוס b. אוקיי, זה כל מה שאתם צריכים לדעת על... היפרבולה ופרבולה, סליחה, פרבולה, מעגל, היפרבולה ואליפסה. אוקיי, רק שנייה אחת, בואו ניקח עוד
עוד קו גובה אחד, ככה. עוד איזשהו קו גובה. בוא נראה. זה תחום הגדרה, תחום הגדרה, ורגע, קומות שוות ערך. אוקיי. ניקח. הנה, שאלה, זה עמוד 248. עמוד 248, סעיף ב', הקומות שוות ערך כתוב שם. לא, לא, עכשיו אני נותן שאלה. כאן. אז רגע, שנייה אחת, אני אתן שאלה אחת רק. שאלה, 10 זה, 10 זה, לא, 10 זה היפרבולה לא טובה. 11, שאלה 11. שאלה 11, יש לנו fxy. כן, fxy. שווה ל x בריבוע ועוד y בריבוע, רק שנייה, אני אגיד מה השאלה. איזה עמוד? עמוד 249 זה בעצם, x בריבוע ועוד y בריבוע, ועוד 2x ועוד 4y ועוד 4, ובעצם אתם מתבקשים לסרטט את קו, את העקומה שוות הערך שמתאימה לגובה אפס. או את, האמת שפה זה קו הגובה, סרטט את קו הגובה אפס. זאת אומרת ש-Z שווה אפס. אז Z שווה אפס, תשימו Z שווה אפס, אז בעצם אתם מקבלים אפס שווה ל-X בריבוע ועוד Y בריבוע פלוס 2X פלוס 4Y פלוס 4. זאת אומרת, אתם מקבלים עכשיו צורה מישורית, שאתם מחפשים מה הצורה המישורית הזו. חזרנו למישור. הצורה המישורית הזו, זה לא רואים את זה כאן אולי טוב כרגע, אבל אם אנחנו נעשה כאן מה שנקרא השלמה לריבוע, אז יש לנו כאן בעצם x בריבוע ועוד 2x ועוד y בריבוע ועוד 4y ועוד 4 שווה 0. עד לכאן בסדר? סידרתי את זה קצת שונה. זה בעצם x ועוד 1 בריבוע. כן, אני רוצה שזה יהיה x ועוד משהו בריבוע. אני רוצה, כן, מעגל או היפרבולה, לא משנה. בכל מקרה אני רוצה לעשות כאן השלמה לריבוע. אז x ועוד 1 בריבוע, אבל תראו, כשאני כותב x ועוד 1 בריבוע, יש לי כאן x בריבוע. ועוד 2x ועוד 1, וכאן זה ועוד, אז אני צריך להוריד 1. אז אני אכתוב פחות 1 ככה שזה יהיה ועוד 0 בעצם. עכשיו, כאן כתוב פלוס y ועוד 2 בריבוע, אבל כשאני כותב y ועוד 2 בריבוע, אז האמת שזה y ועוד 2 בריבוע, אז בסדר, אז כבר סגרתי את הכל. או שהייתי כותב y ועוד 2 בריבוע פחות 4, זה עד לכאן. אבל זה ועוד 4 זה בסדר, שווה 0. נעביר את הפחות 1 הזה אגף, אז קיבלנו x ועוד 1 בריבוע פלוס y ועוד 2 בריבוע שווה 1, שזה בעצם מעגל ברדיוס 1, 1 סביב הנקודה מינוס 1 פסיק מינוס 2. תראו סרטוט של זה בספר, וזה הקו גובה. מה שאני מבקש מכם, יש עוד צורה אחת שלא אמרתי לכם, אני רק חייב לגביה להגיד, היא מופיעה לפעמים. מה? כן. צורה מישורית, כן. צורה מישורית. מעגל, אליפסה, היפרבולה וזה, כן. ופרבולה. יש עוד צורה אחת, סליחה, רק אותה אני אגיד. זה לא, בלי שמות, זה פשוט, רק רגע. אם יש לכם y בריבוע שווה x בריבוע, צריך את זה בשביל שורה הבית, אז y בריבוע שווה ל-x בריבוע, אז זה בעצם y שווה לפלוס מינוס x, נכון?
אז זה y שווה לפלוס או מינוס x, נכון? שזה בעצם y שווה x, או y שווה מינוס x. לא אמרתי לכם, אתם צריכים לדעת גם ישרים. לדעת לסרטט ישר במישור, אתם צריכים לדעת גם. בסדר? פרבולה וישר ברור שצריך לדעת, ומעגל, אליפסה והיפרבולה. זה איחוד של שני ישרים. זה בעצם y בריבוע שווה ל-x בריבוע, זה בעצם איחוד של שני ישרים, הישר הזה, והישר הזה, אין לזה שם, אבל זה איחוד של שני ישרים. זה פשוט נראה ככה. זה ציר ה-x, זה ציר ה-y, זה בעצם הישר הזה, והישר הזה, זה ככה נראית הצורה, פשוט שני הישרים האלה. איחוד של שניהם. של זה? יש לך אותו בספר. למה? כי המרכז שלו במינוס 1 מינוס 2, והרדיוס הוא 1, זאת אומרת שהוא בדיוק נוגע בציר ה-y, כי הרדיוס הוא 1. תראי את זה כבר. אוקיי.